טוב, ערב טוב לכם, כבר נאמר שההרצאה הערב תינתן על ידי ידידי יגאל בן נון, דוקטור יגאל בן נון, אולי קודם כל נציג אותו בצורה טיפה יותר מפורטת ממה שהוא הוצג, מדובר באיש אשכולות, איש בעל שני תוארי דוקטור שאותם סיים בהצטיינות תחום אחד בתחום מדע המדינה, היחסים החשאיים בין ישראל למרוקו, שבעצם החשאיות של הנושא אומרת גם כן משהו על האופן שבו יגאל מבצע את פעילותיו החקרניות, כמו שנוכחתי לדעת כמה פעמים, זאת אומרת, זה מה שאני אמר, אם מותר לי רגע לומר משהו ביידיש, מה שנקרא מיטמגרום פינגר, זאת אומרת, לעשות את משהו שהוא... ‫האיפכא מסתברא של ה... ‫והתחום השני ה... שבו הוא סיים דוקטורט זה בחקר המקרא, שם הוא עוסק בהיסטוריוגרפיה של הטקסטים המקראיים. הוא הילד, נדמה לי, 14, 14 שנה בפריז, ולימד שם באוניברסיטה פריז 8 ובסורבון. הוא מפרסם בתחומים הללו של מדע המדינה וחקר המקרא וגם בתחום האומנות העכשווית. עכשיו כשאני מסתכל על הפלייר הזה שקיבלתם, על מה הולכת, במה הולכת ההרצאה לעסוק היום, אני רק רוצה לקרוא עוד כמה מהדברים ש... מופיעים פה ואז לומר על זה כמה דברים לפני שנעביר באמת את זכות הדיבור ליגאל עצמו האם מתקיים מונותאיזם בממלכת ישראל ויהודה? זה כמו לשאול האם היהדות היא הראשונה שהייתה מונותאיסטית במה עדיפה האמונה באל אחד על אמונה באלים רבים? מתמך ומתנגד לפולחן אדם ביהודה היא ‫הסתייג יותר מן הפוליטאיזם, זאת אומרת, מריבוי האלים בעולם העתיק. האם חורבן המקדש בידי הרומאים היה הדבר הטוב ביותר שקרה ליהדות? זאת אומרת, אני מבין שזאת שאלה שאפשר שתיתן עליה תשובה חיובית. <laughs> מה היה פשעם של חז"ל? פשעם של חז"ל? האם היהדות מבוססת על אמונה? טוב, על זה כבר נאמרו כמה דברים, למען האמת. איך הייתה נראית היהדות בלי התלמוד ובלי שולחן ערוך? ולמה חרדים מחרימים את התנ״ך? זאת אומרת, אפשר לומר שכל אחד מהנושאים הללו, הם נושאים ש... ‫איך אומרים? בחברות אחרות כבר ביטרו את האנשים ‫מסיבות אה, מינוריות יותר. נושאים באמת... אה, מאוד פרובוקטיביות לאוזניים יהודיות, אולי לא לאוזניים ישראליות, ואני רוצה מהבחינה הזאת באמת אולי להקדים כמה דברים לפני שנשמע את ההרצאה עצמה. תראו, אנחנו חיים בארץ שזקוקה בצורה כמעט נואשת לוודאויות. היא זקוקה לוודאויות, משום שנדמה לי שיותר ויותר היא מתנהלת ומתפתחת ומפליגה למחוזות של האי-ודאות. יותר ויותר נדמה לנו שאותן ודאויות שבמשך הרבה עשרות שנים הציונות ניסתה לשקע בכולנו, לנטוע בכולנו, מתחילות להתערער. אחד הדברים המרכזיים, אפרופו שאנחנו עומדים בעידן של בחירות, בתקופה של בחירות, היא השאלה מדוע זה במדינה הזאת לא מתכונן שלום, מתוך הנחה בסיסית שבלי שלום למדינה הזאת לא יכול להיות עתיד. ואם נשאל את השאלה במונחים לא רק עכשוויים, אלא במונחים של העשורים האחרונים, כיצד זה שה... אוכלוסייה הישראלית כל פעם מחדש בוחרת במפלגות ובקואליציות של מפלגות שכל מה שעומד לנגדיהם זה איך לחבל בכל אפשרות של שלום. האמירה המפורסמת שלום שלום ואין שלום היא לא נגמרה אז שהיא נאמרה בשנות ה-60 אלא היא בעצם הפכה להיות למוטו של הקיום שלנו פה. והשאלה הזאת היא שאלה שהיא לא מטאפיזית והיא לא טרנסנדנטית, זאת היא שאלה שקשורה בהארד קור פוליטיקס, זאת אומרת בהוויה הממשית שלנו. ושכשאני מנסה לנסות לפרש ולהבין מדוע אין שלום, אני יוצא מאיזושהי הנחה, אם יורשה לי קצת לפתח את העניין הזה, מאיזושהי הנחה שאם אני מתחיל בקטגוריית הרצון כפי שהיא מופיעה באמירתו המפורסמת של הרצל, אם תרצו, אין זו אגדה, זה קונדיציונלי, זאת אומרת זה מותנה, אם תרצו, אבל קטגוריית הרצון אומרת, אתם צריכים לרצות על מנת שלא תהיה זו אגדה, ואני עובר איזה 110 שנים, 120 שנה, עד למחוזות, בעיקר תל אביב, והגרפיטי שאני רואה על, ה... על, חזות, על חזיתות הבתים, אתם יודעים, הדיוקן של הרצל, ומתחת לזה האמירה, לא רוצים, לא צריך. ראיתם את זה כבר? אם תרצו אין זו אגדה, לא רוצים, לא צריך, מה קרה בדרך? מעבר לקומדיאנטיות של האמירה לא רוצים, לא צריך, יש פה גם פה את הקטגוריות של הרצון, למה לא רוצים. והטענה שלי היא שאלף כל, לא אלף כל, אלף לא רוצים. והשאלה, למה לא רוצים קשורה, אם כבר אפיקורסי אז גם אני רוצה להיות אפיקורסי ואם כבר פרובוקטיבי גם אני רוצה להיות פרובוקטיבי, זה משום שספק לי היום יותר ויותר אם התנועה הציונית ומדינת ישראל בתוך התנועה הציונית מעולם רצתה שלום. היא הכריזה שהיא רוצה שלום. אנחנו גם כן אלופי העולם בכתיבת שירי שלום. אנחנו גם כן אומרים כל בוקר שלום, אבל אנחנו מתנהלים באופן שמעבר למה שאנחנו יכולים להטיח בפלסטינים ובדינות ערב ובכל הקונסטלציה, אם אתה בוחן האם אי פעם התנועה הציונית ומדינת ירסל רצתה שלום, אני יותר ויותר מטיל בזה ספק ולזה צריך לתת תשובה והתשובה שלי היא שכלל לא ברור לי שההבטחה הגדולה של הציונות, דהיינו שמקימה בית יהודי עבור היהודים, על מנת שיוכלו לש... לשכון בבית הזה בשלום וביטחון, שההבטחה הזאת, לא זו בלבד שלא התממשה עד עצם היום הזה, גם הפרויקט הציוני עוד לא הסתיים, ויש ספק רב אם יכול להסתיים, כי חלק גדול מהעם היהודי לא חי פה. ‫היא השאלה, האם הציונות, מעבר להכרזות הפודיקציות הנחרצות שלה, באמת אי פעם חשבה בקטגוריות של אמונה של ממש בכך שהפרויקט ההיסטורי שלה הוא בר קיימא. ויותר ויותר, אתה מתחיל להתגרד היום בפדחת ‫ושואל את השאלה, מה חוץ מעל דרך השלילה, אנטישמיות בעולם, שואת יהודי אירופה, הבעיה הביטחונית, איראן, הנה הערב הוא מדבר נכון, הוא כבר דיבר, אני לא יודע, מה מעבר על דרך השלילה באופן פוזיטיבי יכולה היום מדינת ישראל להציב כמה שאמור להבטיח את עתיד, אם לא שלנו, אנחנו כבר זקנים את אלה של הילדים ושל הנכדים. ויותר ויותר נשאלת השאלה, האם הוודאויות הללו לא נתונות היום יותר ויותר, מוטלות יותר ויותר בספק? ועל רקע זה אני רוצה להגיד כמה דברים על הדברים שאני שומע כבר כמה וכמה זמן קורה ממחקריו של יגאל. תראו, אחד הסגולות הגדולות של היהדות, אני יודע, אנחנו פה רק ישראלים, אנחנו לא יהודים, נכון? אבל אם אני מסתכל על היהדות, לפני שהגיעה להיות היהדות הישראלית, זה כושר הפקפוק שתמיד ליווה גם כן את האמונה. כושר הפקפוק היה כזה, שהייתה זאת היהדות יותר מאשר כל דת אחרת אשר בתחילת המאה ה-19 עושה את ההיסטוריזציה של הדת ומייצרת את המדע של היהדות, וויסנשפטס יונטום, מדע היהדות כפי שהוא עולה בגרמניה, על מנת להתחיל לערער את אותן ודאויות שמצד אחד אנחנו זקוקים להן, על מנת בכלל להיות מסוגלים להתקיים לאורך זמן כקולקטיב ומצד אחר אנחנו יודעים שהוודאויות האלה, כפי שניסיתי לומר כרגע גם כן לגבי המצב הפוליטי שלנו, הם יכולים בפירוש להיות אידיאולוגיה במובן של תודעה כוזבת. במובן שדרך הוודאויות האלה, אתה בעצם עיוור כלפי המציאות. אחד מהדברים הגדולים שאני קורא אצל יגאל, וזה לא הדבר הראשון שאני שומע, אני כבר קראתי כמה מחקרים שלו, זה ערעור הוודאויות. אני זוכר שהיינו באיזה אירוע בבאר שבע זה היה, היכן שהייתה התכנסות של האינטליגנציה המזרחית, שדיברה במונחים נוסטלגיים, אמוציונליים, פולקלוריסטיים, עד שמופיע יגאל. והתחיל לדבר מחקר, התחיל לדבר מדע, ולפתע הסתבר שכל מיני ודאויות שקיימות כאשר אתה מבקש לייצר את הליכוד של הקבוצה שלך, מתחילות להתערער, אני חייב לומר, הרבה מאוד שטנה ספגת באותו ערב. וזאת הייתה הגדולה של יגאל. לא השטנה, אלא היכולת שלו לעמוד בפני הקהל שזקוק לוודאויות ולבוא ולומר, אבל הוודאויות שלכם הן כוזבות. הוודאויות שלכם הן taken for granted על מה שאינו taken for granted משום שאם אתה מסתכל היסטוריה ואתה מסתכל חברה ואתה מסתכל תרבות ואתה מסתכל על הדברים האלה בצורה מציאותית אז אתה לא יכול להתמכר לוודאויות אתה חייב כל הזמן להיות בפיקפוקים והאמת תיאמר שזה היה אחד מה... אותו איפכא מסתברא מה שאמרתי מקודם אותו שקלא וטריא שגם כן קשור באיפכא מסתברא והגדולה באמת גם כן של המסורת היהודית. אנחנו הולכים ומאבדים את הדבר הזה ככל שהמציאות שלנו נעשית יותר ויותר מעורערת, ככל שהוודאויות באופן מציאותי מתפוגגות. אני חושב שהשאלות ששואל יגאל בן נון בשלב שבו ואני אומר את זה עכשיו לא כנגד העמותה, אלא לשפחה של העמותה, שלפתע הציונות, שכביכול הייתה חילונית, וכביכול הייתה כזאת ששלילת הגלות הייתה, משמעות, המשמעות שלה הייתה גם כן הטלת ספק בדרך ההלכה. שלפתע הציונות באופן דיאלקטי מתחילה להתגלות בפנים האמיתיות שלה, לפתע הדת מתחילה להיות שוב הגורם שבאמצעותו אנחנו רוצים להגיע לא רק לזהות שלנו כמדינה, אלא גם כן לפתע גם כן הדברים מתחילים להיות, להופכים להיות גם כן חלק מהוויות החיים היומיומיות שלנו. צריך הרבה אומץ לב לשאול שאלות מהסוג הזה. ואני ממש מסוקרן לשמוע מה שיגאל הולך לספר לנו. מה שאני מתכוון לעשות עכשיו, זה לנסות לתת לכם איזושהי סכמה, כמו כל הסכמות, יש בה מידה מסוימת של, איך לקרוא לזה, אקראיות. בסכמה הזאת אני הולך לציין... להערכתי חמישה שלבים בהתפתחות, בהתפתחות של תולדות היהדות שאם אנחנו נוריד אפילו אחד מהם כמעט אין אפשרות שתתקיים יהדות זאת אומרת חמישה תאריכים, חמישה שלבים, חמישה, חמש נקודות מפנה בתוך ההיסטוריה של הדת הזאת אם אפשר לקרוא לזה בכלל דת ואני אתייחס גם לזה. הכל התחיל כמובן לא בדת אלא בפולחן. בתקופת המקרא לא הייתה דת במובן המודרני של המילה. התקיים פולחן. פולחן זאת אומרת שעושים דברים. אנשים לא נדרשים להאמין או לא להאמין אלא לקיים, אלא לקיים דברים. במקרה זה הפולחן בכל העולם העתיק וגם בממלכות ישראל ויהודה היה מרוכז סביב קורבן הדם. מגיעים ל... לבית מקדש, למזבח, עם חיה גדולה או קטנה, או מנחות מסוגים שונים, ושוחטים את אותן חיות. אתם יכולים לתאר לעצמכם כבר את התמונה, איך היו, איך הפולחן התקיים בכל העולם באותה תקופה. חשוב אבל, אבל להדגיש כבר בשלב זה, ש... בתקופת המקרא, מי שלא שמע הרצאות קודמות שלי, לא התקיים מונותאיזם, לא התקיים פולחן של אל אחד, יש לנו עדויות רבות מאוד במקרא שהיו הרבה אלים. זה עדיין לא אומר שלא באו בתקופתו של יאשיהו, למשל, קרוב מאוד לסוף הממלכה, וניסו לרכז את הפולחן סביב לא אל אחד אלא סביב יהוה אחד כלומר יש, היו הרבה יהוה היה יהוה שומרון יהוה תימניה וירושלים ועוד יהבים אחרים ורצו לרכז את הפולחן רק במקום אחד ולפסול את האחרים עד כדי כך שהלכו להרוס את המקדש בבית אל ובכן, אמרתי, בתקופת המקרא לא היה מונותאיזם, אלא היה מה שאפשר לקרוא הנותאיזם, זאת אומרת הרבה אלים, אבל אחד בולט מעל לכולם, ואין, לא הייתה, לא הייתה בתקופת המקרא, בניגוד למה שאחדים עלולים או עשויים לחשוב, שהיה אל אוניברסלי. לא היה כדבר, כדבר הזה, אלא אל טריטוריאלי, לאומי, כל עם היה לו, לפי מה שכתוב במקרא, כל עם היה לו האל שלו, לא פסלו קיומם של אלים אחרים, הם הוצגו, האלים האלה הוצגו על ידי פסלים, תבליטים וכדומה, והאל יכול, האל הלאומי מתחרה בעצם עם אלים אחרים, כשיש מלחמות, לא צבא של מדינה, של ממלכה אחת מנצח צבא של ממלכה אחרת, אלא בעצם האלים של ממלכה אחת אה, מנצחים את האלים של ממלכה אה, אה, נוספת. הנה החמשת השלבים ש, אה, ש, שציינתי, אה, שלדעתי מהווים נקודות מפנה שבלעדיהם לא מתקיימת יהדות. הראשון הוא חיבורו של ספר דברים, 622 בתקופתו של יאשיהו. אתם צריכים להבין שספר דברים זה ספר רפורמי, זאת אומרת כל מה שכתוב בו שונה לחלוטין ממה שהיה בפועל בתחום הפולחן באותה תקופה. זאת אומרת זה משהו שהוא אנטיתזה למה שהיה בתקופת, בכל תקופת המלוכה, גם, ב ב גם בישראל וגם ביהודה. כן כן לפני הספירה, 622 לפני הספירה, נכון אתה צודק, התחנה השנייה היא, יש לנו שני חורבנות, חורבן המקדש בידי הבבלים ב-586 והתחלת ת, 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 תודעת הגולה, הגלות, אני עוד אתעכב את, את על הדברים האלה, הנקודה השלישית או המפנה השלישי זה הפסקת, זה חורבן בית המקדש על ידי הרומאים, הפסקת הקורבנות שזה הדבר המשמעותי והתחלת התחרות עם הנצרות. אחר כך יש לנו עוד שני ספרים אחרי ספר דברים שהיה הראשון, יש לנו עוד שני ספרים, האחד במאה ה-12, 12 בלבד, התפוצה של התלמוד, והאחרון במאה ה-16, השולחן ארוך. אי אפשר להוריד שלב אחד ולקבל יהדות. אי אפשר להוריד את ספר דברים את הרפורמי ולקבל יהדות, אי אפשר להוריד את תודעת הגלות ולקבל יהדות, אי אפשר ל ל ל ל ל להוריד את סיפור הקורבנות, הפסקת הקורבנות, ולקבל עדיין יהדות. אי אפשר יהדות בלי תלמוד, אי אפשר יהדות בלי שולחן ערוך, אבל אני עוד אתעכב אחר כל השלבים האלה. הראשון, אמרנו, 622, חשיבותו... של ספר דברים, מי שלא יודע ולא שמע את ההרצאות הקודמות שלי, ספר דברים הוא הספר הראשון מתוך החומש שחובר מתוך כל ספרי החומש, הוא אחד מהעתיקים ביותר. יש לנו איזושהי אינדיקציה מעניינת כאשר אנחנו רואים מה מצאנו באותם 11 בערות בקומראן, איזה ספרים מתוך ה, מה שנקרא תנ״ך מצאנו. כמה מצאנו מכל אחד מהם ומה לא מצאנו בכלל. מתברר שמכל חמשת חומשי התורה, ספר דברים היה הכי נפוץ, הכי פופולרי. אתם רואים לפי הרשימה, עשרים ושישה עותקים מספר דברים, רק עשרים משמות, שש עשרה מספר בראשית, שש עשרה ויקרא ועוד פחות מבמדבר, רק ספר אחד מכל ספרי התנ״ך, כל ספרי המקרא, עולה בתפוצתו על ספר דברים, זה ספר תהילים, כי היה כמובן שירים, מזמורים, זה היה מאוד דפוץ, יש לכם עוד אה, דברים נוספים, ואנחנו, אם אנחנו כבר אה, אה, בפורים, אז אה, הספר היחידי מכל ספרי התנ״ך, המקרא שלא נמצא, זה מגילת אסתר. ואנחנו עוברים אה, אה, לתופעה, לתופ... לאיזושהי ראייה בסוף, לאיזושהי ראייה פרספקטיבית רחבה אם אנחנו מסתכלים בקונטקסט של היסטוריה עולמית היסטוריה גלובלית של, של היקום או של העולם אנחנו יכולים להיווכח על תופעה מאוד מעניינת שמתחילה במאה השמינית של האלף הראשון עד בערך המאה השישית אם נוציא את האחרון מאה השישית לספירה במשך 200 שנה נוצרו בעצם רוב הספרויות הפולחניות שקיימות בעולם בישראל ויהודה קודם כל ספר דברים וראשית הנבואה הנביאה הכתב בעיקר עמוס, הושע, מיכה, מיכה מורשתי, ישעיהו בן עמוץ, לא ישעיהו השלישי, ואנחנו רואים שאותו דבר קרה גם באימפריות או במדינות נוספות. לפני הספירה. לפני, ברור, לפני הספירה. Okay. לפני הספירה. הכל לפני הספירה במקרה זה. לא, נמצא, לא נמצא, נמצאים ברשימה הזאת, לא מצרים, לא עקד, לא בבל, לא אשור, שהכתיבה שלהם המסיבית התחילה הרבה לפני, לפני כן. אבל לגבי הרשימה הזאת, אנחנו רואים שבאותו זמן ישראל ויהודה, שתי הממלכות האלה, יחד עם פרס, המסדאיזם, נוצר באותה תקופה במאה השביעית עם כתבי הווסטה. יוון, עומרוס, איליאדה ואודיסאה, המאה השביעית. סין, קונפוציוס, מהשביעית, הודו, הבודהיזם, סידהרטה, גאוטמה, מהשביעית, חמישית ואם נדחוף עוד קצת הלאה, אז במאה הרביעית, ספרות המאיה, נשארו רק ארבעה ספרים אחרי שהספרדים שרפו את הכל, הנה, אהורה מזדה וזרטוסטרה במכונף, עם בפרס, איליאדה ואודיסר, סידרת הגאותמה בהודו וקונפוציוס בסין, הנה הספר, ארבעת הספרים שנותרו מתרבות המאיה. נעבור עכשיו לתחנה השנייה שהיא כיבוש ירושלים בידי הבבלים. אי אפשר, אלא, יהדות בלי האירוע הזה, לא החורבן עצמו אלא מה שזה גרם. גרה, מה, מה קרה בעצם? עיבוד העצמאות, עיבוד המלוכה, נוצר בעקבות חורבן המקדש, בעקבות כל מה שמתלווה לחורבן המקדש, נוצר משבר תיאולוגי חמור ביותר. אם עד עכשיו אמרו לנו שושלת בית דוד תחיה לעולם ועד, וחזרו על זה בצורה אובססיבית, עכשיו נגמרה שושלת בית דוד, נגמר המקדש, נגמר משכנו של יהוה, נגמרה עירו של יהוה ירושלים, ואיך להסביר את זה לעם? איך להסביר שהיהוה שלנו לא הגן עלינו ולא שווה כלום לעומת האלים הבבלים? זה היה משבר תיאולוגי חזק ביותר שמוצא את ביטויו כמעט בכל ספרי המקרא, בעיקר בעריכה השנייה, לא הראשונה בתקופת יאשיהו של ספר דברים, אלא בעריכתו השנייה בתקופת מה שנקרא גלות בבל, גלות שלא הייתה ולא נבראה, תכף אני אכנס לפרטים לגבי הגלות הזאת, מי שהוגלה בעצם זה רק האינטליגנציה ולא כל האינטליגנציה, משפחת המלוכה ולא כל משפחת המלוכה, הוגלו לבבל לא כעבדים אלא בתנאים מצוינים אפילו, המלך היה, יהויקים היה סמוך על שולחנו של, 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 של המלך הבבלי ובאותה תקופה נוצר מגע בין האינטליגנציה הזאת שכותבת, אלה שכתבו גם ספר דברים, בין השאר, ואת כל הסדרה ההיסטורית, ערכו אותה, נוצר קשר בינם לבין האינטליגנציה והתרבות הבבלית המפוארת, תרבות האימפריה. ואז חוברו אותם פרקים ראשונים בספר בראשית. מה שנקרא הקוסמוגוניה, איך נוצר העולם. בריאת העולם האתנו את אתנו, אנתרופונוגיה שאיך נברא האדם התיאונוגיה איך נברא האל איך יצרו את הסיפורים שמאיפה בא יהוה והאתנוגוניה הפרק פרק של ספר בראשית מאיפה באו חלוקת העמים מאיפה באו העמים זאת ראייה, אגב, כל הפרקים האלה הם לא יהודאים או ישראלים, הם, הם משקפים עם סיפורי המבול, עם מגדל בבל, עם גן עדן, סיפורים אוניברסליים של כל העולם, של כל, ה, של כל, ה, של כל היקום. ראינו, איזושהי ראייה גלובלית של, של העולם עכשיו מכיוון שבאו כמובן במגע עם התרבות של האימפריה שרואה את הדברים בגדול באותה תקופה התחילו לדבר על האלוהות לא בשם פרטי בעל יהווה אשרה וכדומה אלא משהו גנרי יותר אל עליון אל עליון, שאולי מרכז בתוכו עוד כל מיני אלים אחרים, ובאותה תקופה גם נוצר, על פי ספר, על פי העריכה השנייה, על פי של ספר דברים, מה שנקרא האניקוניזם, זאת אומרת לא לייצג את האלוהות באמצעות פסלים, תבליטים, ציורים וכדומה, והדבר המשמעותי ביותר, מי שכתב את ההיסטוריה זה אותו קומץ קטן של אנשים שהוגלה לבבל סופרים וכיוון שהם היו גולים אז זו תקופת הגלות זאת אומרת כל מי שנשאר ב... ב... ביהודה כאילו לא נחשב מה שחשוב זה אלה שהוגלו ואז מתחילה תודעת הגלות אמרתי שהתודעה שאח... הזאת של... של הגלות היא מיתוס, היא התחילה, המיתוס הזה התחיל עוד לפני כן כאשר נחר, נחרבה ממלכת ישראל, נחרבה הבירה שומרון ואז מספרים, הטקסט של המקרא כדאי לעיין לה, בו אבל המיתוסים שצמחו יותר מאוחר סביב ההגליה הזאת שלא, של, שלא הייתה אומרת בעצם עשרת השבטים אגב באותה תקופה כבר לא היו שבטים במובן של קבוצות של נוודים בדואים, הייתה תרבות עירונית מפותחת עשירה ברמה, ברמה תרבותית גבוהה ביותר, ברמה צבאית גבוהה ביותר וכמובן לא היו עשרת השבטים ועשרת השבטים האלה לא פוזרו לא לדרום אמריקה ולא לאפריקה ולא לשום מקום אחר, כולם נשארו במקום חוץ מ... משפחת המלוכה כדי למנוע דרישות חזרה למלוכה או בעלי מקצוע נחוצים אחדים שהיו, שהיו זקוקים להם. לכן, לא הייתה הגליה מסיבית, לא הייתה הגליה משמעותית אפשר להגיד, לא הייתה הגליה אחרי חורבן ממלכת ישראל. הה, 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 הגלות השנייה היא אותה גלות של, שאחרי, של ירושלים אחרי הכיבוש הבבלי, גם במקרה הזה המצב הוא דומה, רוב העם נשאר במקום, לא היה בעצם אינטרס לאימפריות לרושש ממלכה כי היו זקוקים לגבות מיסים, ההפך, הם עזרו לה כל פעם בעצם שממלכה נכנסת כחלק מהאימפריה, מצבה הכלכלי פורח יותר בגלל הכלכלה הגלובלית של אותה תקופה. ובכן, לא היה אינטרס לא, לא, לאימפריות לגרום למהפכים ולשינויים שיפגעו באותן ממלכות כדי שאפשר יהיה להמשיך לשלוח גובה, גובה מיסים. Uh, הבאתי לכם כאן ברשימה הזאת uh, קצת מספרים uh, של הגליות שונות. האחרונה, אם אתם שמים לב, זה של תקופת... Uh, של ציטוס, של התקופה הרומאית. לא הייתה בכלל שום הגליה של אף אחד. לא הגלו אנשים. הם לקחו כמה אנשים בודדים כעבדים, uh, אבל... הגליה, אני עוד אתר... אפתח את הנושא הזה של, של... אותה הגליה שלו הייתה בתקופה הרומאית, אבל עוד לפני כן אמרנו, בתקופתו של סרגון ממלכת ישראל, נותנים לנו מספרים, בוא נגיד אפילו, אפילו אם הם מוגזמים, אז 27,280 ישראלים הוגלו אה, אה, עם, עם כיבוש שומרון. אם אנחנו משווים את זה עם, עם הגליות אחרות שגם המקרא, גם מקורות חיצוניים מוסרים לנו, אנחנו רואים שבתקופתו של סנחריב, בתקופתו של חזקיהו, אחרי המרד האומלל שלו, כמה שנים לאחר כיבוש שומרון, הנתונים מפתיעים ביותר, 200,150, תשוו את שני המספרים, אז הגליה הזאת לא מדברים עליה אף פעם. לא עשרת השבטים ולא לאן נעלמו, מי שנעלם זה הישראלים. אלה... אנחנו כותבים את ההיסטוריה, היהודאים. ישראלים זה לא חשוב, עשרת השבטים התפזרו, נעלמו, בלעה אותם האדמה. זה לא נכון. ממלכת ישראל, למרות שלא הייתה ממלכה עצמאית, היא המשיכה כל הזמן להשפיע תרבותית בכל... בכל מיני תחומים, אנחנו נראה את זה בעוד הזדמנויות, השפיעה על יהודה כלכלית תרבותית, בעיקר תרבותית, בעיקר תרבותית, בעצם כל הספרות הש, של המקרא מקורה בצורה זו או אחרת, דווקא מממלכת ישראל ולא מממלכת יהודה, למרות שהעריכות נעשו בממלכת יהודה. בתקופתו של נבוכדנצר חורבן בית המקדש, מדברים על... הטקסט המקראי נותן לנו בערך סכום של שמונת אלפים, אמרו שזה מעט מדי. בואו, בטח לא, זה לא מדי, זה לא מדי, זה לא מדי מדי למשפחות, בואו נכפיל אותו בשש. אפילו אם נכפיל אותו ונגיע לחמישים אלף, זה פער אדיר בין זה לבין ההגליה של, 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 סנחר, של סנחריב. בתקופתו של חזקיהו שלא מוזכרת בציבור לא, לא מודעים לעצים קיומה של הגליה כזאת שהיא הייתה הגליה המשמעותית ביותר. ובכן כך התחילה בגלל ההגליות האלה שלא היו ולא נבראו הן לא קיימות אבל מה שכן קיים בצורה מסיבית ביותר משמעותית ביותר זה תודעת הגלות זאת אומרת אין בעצם יהדות ללא תודעת הגלות תוציאו את הגלות מהיהדות אין יהדות ותכף ניתן, ניתן דוגמאות יש מי שאומרים שתקופת עזרא ונחמיה זה התחלת היהדות לא מסכים עם זה למה? א' אמרנו, ההגליה שכאילו הייתה מאחרי אחרי, ס, סנחר, נבוכד נצר, לא הייתה ולא נבראה, רק בודדים, זאת אומרת בודדים, חלק מהאינטליגנציה ומשפחת המלוכה, הוגלה. ויש לנו אבל שני ספרים של, של שני אנשים שהיו פרסים, זאת אומרת שליחי השלטון הפרסי. בארץ ישראל, שהם כתבו את הספרים, בגלל זה מה שנשאר בעצם זה הדברים הכתובים. ואז מדברים, אומרים לנו שהביאו איתם, במיוחד עזרא, הביא איתו את ספר התורה. תשכחו מה שאנחנו חושבים כשאנחנו מדברים על ספר התורה בבית כנסת, או כשאנחנו מקבלים ספר תנ״ך אחרי הטירונות או לא יודע מתי. כשאומרים ספר התורה במילים האלה, בספר דברים, זה רק ספר דברים בלבד. לא יודע למה אנשים אמרו לא זה לא נכון זה חמישה ספרים הוא הביא. אין לנו שום הוכחה לכך לדעתי מה שהביא איתו עזרא אה, אה, זה אותו ספר מתקופתו של יאשיהו שהוסיפו עליו את תודעת הגלות אותם אנשים שכמובן הוגלו. זאת אומרת הם הביאו איתם את ספר דברים ספר דברים יש לו חשיבות כפי שאתם רואים חשיבות מכרעת בהתפתחותה של הידו, לא הספרים האחרים, הכהניים, חלק מספר שמות, ויקרא במדבר, אלה קטגוריה, קטגוריה אחרת, אה, אה, שמשקפת אינטרסים אחרים, אינטרסים של, של הכהנים, ולא רק, לא, לא רק זאת, אומרים לנו באו עזרא ונחמיה ומצאו את האוכלוסייה כפי שהיא הייתה קודם לכן במקום לקחו להם את האדמות, לקחו להם, זאת אומרת, כאבן שחלק עזב אז ניצלו את ההזדמנות כדי להשתלט על, על בדרך כלל על העשירים על, הוגלו ובכן, אמרו להם, אה, התחתנתם עם נשים נוכריות מחוץ ליהודה, ילדתם ילדים איתם, יאללה תגרשו אותם, תגרשו את הילדים זה מה שכתוב, אבל לא כל צו שכתוב במקרא אכן בוצע, ויש לנו הוכחות די ברורות שהדבר הזה לא יצא לפועל. למה? כי הייתה התנגדות לעזרא ונחמיה, התנגדות חזקה ביותר, עשו מהם צחוק ולעג. למשל, מגילת רות נכתבה באותה תקופה כאנטיתזה, זה צורת, צורת ביטוי בעצם. כאנטיתזה לספרי עזרא ונחמיה, המועה לנוכריות זה דבר רע. אתם יודעים בכלל מאיפה בא ראש השושלת, דוד, מואביה, אישה נוכריה. משה, אתם יודעים שהוא הביא לנו את התורה מסיני וכדומה. אתם יודעים מי, מי הוא התחתן. אה? היא בת כהן מדיינית, זאת אומרת נוכרים, דוד עם נוח... מצאצא של נוכריה, משה מתחתן עם, עם נוכריה, סיפור תמר ואשת ער, אתם זוכרים את הסיפור היפה הזה? יהודה אבי האב המיתי של ממלכת יהודה מתחתן עם ביתו, לא עושה ילד לאשתו של בנו, <קנע> כנענית. זאת אומרת, תראו, גם זה, גם האב האפונימי של, של הממלכה, מוצאו מאישה זרה. ‫ובכן, כל הדברים האלה נכתבו באותה תקופה ‫כאנטיתזה לחוקי הגזע של עזרא ונחמיה. ועוד יש הרבה דוגמאות, בעיקר ספר דברי הימים. מי שקורא בצורה, בעיון, את הקו הפוליטי של דברי הימים ביחס לספרים אחרים, יראה שכולו לא פתוח לנוכרים וכדומה. מה שמעניין גם, זה שאם רואים את כל ספרי המקרא, אנחנו רואים דברים קשים ביותר, חמורים ביותר, נגד מצרים, נגד בבל, נגד אשור, נגד בבל, ויותר מאוחר אנחנו מוצאים ספרים אחרים נגד יוון ונגד רומי. אף מילה רעה על פרס. מה קרה? אף מילה רעה על פרס. למה? כי באותה תקופה, באותה תקופה, ערכו את ספרי המקרא, פחדו פחד מוות מהפרסים, יכתבו עליהם דברים רעים. לא! זה מה שקורה, זה משיח! זה משיח! זאת אומרת, הדבר הכי טוב שיכול להיות, שיכול להיות בעולם, זה אומר... אוקיי. אבל הרמן היה פרסי, לא? כן, הרמן זה רומן. ובכן, עכשיו, אחרי התקופה הבבלית, אנחנו מגיעים לאותה תקופה פרסית של עזרא ונחמיה, וגם שם אנחנו רואים השפעה מתחילה, חוץ מההשפעה הבבלית, אנחנו רואים השפעה מכרעת, חשובה ביותר, של הדת והפולחן והתרבות הפרסית, על... הפולחן היהודאי. למשל, בהשפעת אהורה מזדה, המזדאיזם הפרסי, הפכה האלוהות במידת מה לאוניברסלית. קודם כל זה אל ששולט על אימפריה גדולה. מטבע הדברים, הוא הופך, כיוון שפרס שלטה על כל העולם, אז מטבע הדברים האל שלה הוא אוניברסלי. גם אין לו שם, לא מדברים על אהורה מזדה, מדברים על אל עליון. זאת אומרת, לא שם... פרטי אל השם גנרי. לא, ש... לא אל לאומי, אלא אל ששולט על... על כל היום, על כל היקום, אל טר... טרנסנדנטלי, זאת אומרת שבא לפני הכל, כל יכול ויודע הכל, כל זה בא אך ורק מהתרבות הפרסית. זה לא קיים בשאר ספרי, ב... ב... בספרי המקרא. אל שהוא גם אוניברסלי, גם יודע הכל, גם שולל קיומם של אלים אחרים, לא קיים. לא קיים במקרא. הפוליטיזם של תקופת המלוכה, אם כן, עבר שינויים במפגש עם הדת הפרסית והתקרב יותר ויותר לאלוהות אוניברסלית. גם השם יהוה, שמו אותו קצת בצד, מדברים על אלוהים, שם גנרי, ש... או אל עליון, שיתאים לכל דבר, שיתאים גם לפרסים, גם גם, גם ליהודאים, גם לישראלים, ככה אנחנו בסדר עם כולם. בהשפעת זראטוסטרה התפתחה בהדרגה האמונה בדואליות. זה חדש שלא קיים במקרא, כיוון שלמשל בוא ניקח את הסיפור של חתן דמים, יהוה המ... רוצה להרוג את משה. איזה אל רע זה. רק נתת לו שליחות חשובה ביותר, אתה כבר רוצה להרוג אותו, או אותו יהוה שהבטיח לנו הרים וגבעות על משכנו ועל עירו ועל, ועל שושלת בית דוד, פתאום נכשל כישלון חרוץ? מה זה פה? אז מה עשו? היו צריכים למצוא איזה שהם פתרונות ומצאו פתרונות, כמו שהפרסים מצאו פתרונות, מצאו את הדואליות. יש אל רע, יש אל טוב ויש אל רע. כל מה שלא של טוב נדביק אותו לאל הרע ונשאר לנו האל הטוב. גם היום עושים אגב אותו דבר, השטן וכדומה. העניין של גן עדן וגהינום זה בערך באותה תקופה, גם העניין של תחיית המתים, כל הדברים האלה לא היו קיימים במקרא, זה דברים שנכנסו ליהדות בתקופה הפרסית. ובואו נראה מה קרה בשלב השלישי אחרי חורבן בית המקדש, לפני, סליחה, לפני חורבן בית המקדש על ידי הרומאים, עד לחורבן מה התקיים. Uh, הנה המשקפיים. Uh, אני אתאר לכם רק בקצרה, בקצרה ביותר, את uh, מה שאתם יכולים לדמיין, מה שהתקיים בתוך אותו מבנה מפואר ויפה, אפילו בתקופתו של הורדוס, עם uh, בית המקדש, המזבחות, ההמולה של האנשים שמגיעים לחגיגות במקום, הצפיפות. החיות, anyway, הפרות, העגלים, בכמויות גדולות מאוד, הדם, ‫ה... איך קוראים לזה? כל הריחות האלה ש... ‫איך? ‫-מנגל. ‫קטורת, קטורת. גם מנגל. ‫קטורת. ובכן, עד לחורבן בית המקדש על ידי הרומאים מתקיים... פולחן מבוסס על קורבן דם. עכשיו הדגש הוא לא על החיה, לפי הטקסטים המקראיים, הדגש הוא על הדם. יש לו משמעות חשובה, משמעות מיוחדת במינה. הקורבן מוגש ליהווה לבקשת מחילה או לכל מיני בקשות נוספות. ריח ניחוח אישה ליהווה, או ששורפים את החיה עד הסוף ואז היא עולה. או שרק הורגים אותה ומתחלקים בה כהני ומתחלק, ואוכל ממנה גם זה שמגיש את, ה, את הקורבן והשאר אלוהים מריח את זה, אלוהים מריח את זה, ריח ניחוח, יש, ישל אדוני, עכשיו אני אתן לכם שתי דוגמאות, אחת, כל אחת ש, שמיוצגת על ידי אסכולה שונה ויקרא זה כהני ודברים כפי שאמרתי לכם זה רפורמי ויקרא ספר דברים אמרתי לכם 622 הגרסה הראשונה שלו בתקופת המלוכה אחר כך הוסיפו לו דברים בתקופה מה שנקרא הגלות וספר ויקרא כולו התחבר בתקופה הפרסית ויקרא אומר כי נפש הבשר בדם יש כאן הסבר מהו הדם הדם זה נפש היא, בדן היא ואני נתתיב לכם על המזבח לכפר על נפשותיכם כי הדם הוא בנפש יכפר. זה ספר ויקרא, ספר דברים אומר, חל איסור חמור לאכול את הדם, רק חזק לבלתי אכול אחזק לי את הדם, כי הדם הוא הנפש, ולא תאכל הנפש עם הבשמה. נאכל את הנפש? לא, זה הדם. זאת אומרת, אסור לאכול, אסור לאכול דם. ויש לנו תיאורים מאוד, איך לקרוא לזה, קולנועים ממש, או משהו פרפורמנס ארט, משהו מאוד, מאוד יפה, מין תיאטרון מאוד, מאוד מוזר. הכהן הגדול, או הכהן סליחה, זורק את הדם על המזבח, אבל בצורה מאוד מיוחדת. מקום הזריקה וצורתם משתנים בהתאם לסוג הקורבן, יש קורבן עולה, חטאת, אשם, שלמים, מעשר, בכור ופסח. בקורבן עולה שלמים ואשם, הכהן ניצב ליד המזבח וזורק את הדם מתוך מזרק, זה השם שמשתמשים בו בספר ויקרא, מתוך מזרק, בזווית, הצ, בזווית הצפון-מזרחית ובזווית הדרום-מערבית, בשתי זוויות, בקורבן בכור מעשר ופסח, רק זריקה אחת, זה שונה, בכל מקום במזבח, מעל, בכל מקום מזרח בעל היסוד בקורבן חטט הכהן עולה על כבש לחציו העליון של המזבח, מקיף אותו ומורח מעט דם באצבעו בכל אחת מפינות מארבעת הפינות. זה מין טקס מאוד מוזר של משחק, של משחק עם הדם. אם נשאר דם במזרק, הוא נשפך בפינה דרומית מערבית בתחצית המזבח מערכת ניקוז מובילה את הדם עד לנחל קדרון, אז אתם יכולים לתאר, אני נתתי רק קטע קטן, אתם יכולים לתאר לעצמכם מה זה בעצם קורבן הדם, איך התבצעו הקורבנות עם כל הריחות, הצפיפות, הסירחון וההמולה שזה, שזה דורש. יש לכם את המילה קר, ב', חסן, מסביב, קורבן זה דיאדית מהתקופה הרומאית. הנה יש לכם למשל... מזבח יווני ועכשיו אנחנו עוברים אחרי שקראתי לכם את התיאור הזה הקצר של מה זה קורבן מתברר משהו מאוד מעניין גדולי הנביאים גדולי הנביאים שלנו התנגדו לקורבנות פשוטו כמשמעו הם נגאלו מזה אפשר להבין אותם מה זאת אומרת אם אתה שוחט פרה אז אני אמחל לך? זה לא נראה להם הגיוני. אנשים מאוד אינטליגנטים. אל תחשבו שאנשים <coughs> שכתבו למשל שהנחש דיבר עם חווה, הוא באמת האמין שנחש יכול לדבר? לא טיפשים. הוא יודע שזה צורה... ספרותית איך להציג את הדברים והדוגמאות הן רבות מאוד אל תזלזלו באנשים שכתבו את הטקסטים המדהימים האלה ביופיים עמוס כי אם תעלו לי עולות ומנחותיכם לא ארצה ושלם מריעיכם לא אביט וזמרת נבליכם אפילו הזמרה לא אשמה עזבו אותי מכל ה... ‫הטקסים המטופשים האלה לא זקוק להם. יש דברים יותר, יותר חשובים. ‫מיכה המורשתי. הירצה יהווה באלפי אלים ברבבות נחלי שמן? האתן בכורי? קורבן אדם. ‫פשעי פרי בפני חטאת נפשי? תגיד, הנה, הטוב טוב ומה יהיה, דורש ממך, כי אם עשות משפט ואהבת חסד, זאת אומרת, דברים מוסריים, במקום הזבל הזה ולזה של לשחיטת עגלים ופרות ישעיהו בן אמוץ, לא ישעיהו השני ולא השלישי, ישעיהו של תקופת חזקיהו. שבעתי עולות ואלים וחלב מרעים, ודם פרים וכבשים ועתודים לא חפצתי. זה כאילו מדבר בשם אלוהים. לא תוסיפו הביאו מנחת שווא, כתורת תועבה היא לי, יותר חד וברור מזה אי אפשר, כבר, בתקופה, כבר במאה השמינית, כבר במאה השמינית כבר נגאלו מסיפור הקורבנות וזה נמשך עוד הרבה זמן, יש הבדל בין מה שכותבים, כמו שראינו פה הנביאים, לבין מה שקורה בפועל, לא כל מה שכותבים זה מתבצע, כן? יש הבדל, במיוחד בחוקים כן? עין תחת עין, כל הדברים האלה, שלא תחשבו שזה יצא פעם לפועל. ובכן, עכשיו אנחנו עוברים לראות שלמרות ההתנגדות הזאת של הנביאים לקורבנות, ‫מתברר שגם אחרי שהרומאים ‫החריבו את בית המקדש ואין לנו מזבחות ואין לנו מקדש ואין לנו אפשרות להגיש קורבנות, יש געגועים לקורבן, יש געגועים לקורבנות. זכר הקורבן קיים עדיין בתפילה, עד היום הזה, עד עצם היום הזה, בתפילה שבין השחר לערב, שנקראת מנחה, להגיש מנחה. הטרמינולוגיה זה בדיוק טרמינולוגיה של קורבנות, תפילת מוסף. גם כן מתחום הקורבנות ואת מוסף היום הזה נעשה ונקריב לפניך באהבה זה טרמינולוגיה של קורבנות שלוש פעמים ביום אומרים בתפילת העמידה ולירושלים עירך ברחמים תשוב כי גורשת הרי משמה הרומאים גירשו ותשכון בתוכה כאשר דיברת הרי הבטחת לנו שלעולם לא תעזוב עכשיו אתה תחזור והשב העבודה לדביר ביתך, אנחנו רוצים לחזור לקורבנות, זה התפילה אומרת, רוצים לחזור לקורבנות, לדביר ולכל כל מה שקשור, כל מה שקשור בכך ובתפילה הכי חשובה של יום הכיפורים, סדר העבודה, הפיוט אתה כוננת עולם שלם, עולם מראש, מתחיל לפי סדר א' ב', עם בריאת העולם ואחר כך מתאר בצורה מפורטת ביותר מה עושה הכהן, הכהן בזמן הגשת הקורבנות געגועים לקורבן גם ביום כיפור עד עצם היום הזה זה לא השתנה במשנה ובתלמוד סדר קודשים שתי מסכות סדר קודשים ומסכת מנחות, כולם המשיכו לעסוק בהגשת קורבנות כאילו ששום דבר לא השתנה, כאילו שבית הקדש לא נחרב, אין מזבח, אין פרות, אבל עדיין ממשיכים לעסוק בגעגועים לקורבנות. גם האסלאם, גם הנצרות, אנחנו מוצאים, בה, מוצאים בהם זיכרון لل... וגעגועים לקורבן, בעם אסלאם יש להם את חג הקורבן עיד אל-אטחה ובעיקר הנצרות, ההוסטיה, שתיית היין ואכילת ההוסטיה מסמלים את בשרו ודמו בשר דם של ישו והוא ישו הקורבן אנחנו מגישים יום יום את הקורבן הזה ישו כדי לחפ... הוא יכפר עלינו ובגלל זה אנחנו אוכלים את האוסטיה ושותים את היין בכל כמעט בכל תפילה בכל מיסה כנסייתית הזיכרון הקולקטיבי היהודי רואה עדיין במקדש מנטור זהב אידיאלי שישוב להתקיים עם בו המשיח שיבנה אותו מחדש ואני לא מתכוון רק לתופעות קיקיוניות מוזרות שקיימות היום אלא ביהדות האורתודוקסית ששולטת עד היום ביהדות ובכן נחזור לסיפור של חורבן המקדש בידי הרומאים. אמרתי, טיטוס הציל אותנו מכל הצרה הזאת. הוא לא התכוון לזה, אבל למזלנו, בית המקדש נחרב. שאלו אותי, ואם לא היה נחרב, מה היה קורה? ובכן, בכל העולם זה נעלם. יכול להיות שזה היה לוקח יותר זמן, פחות זמן, אבל בסיכומו של דבר, העניין של הגשת קורבן דם נעלם בכל ה... כולם הגישו קורבנות, כל העולם, ואצל כל העולם באיזשהו שלב, באיזשהו שלב, זה, זה נגמר. טיטוס קבע לנו תאריך חד וברור, ביום בהיר אחד כמעט, דברים שלא התכוון אפילו להרוס את, את בית המקדש, אבל זה, זה נגמר. ופתאום אנחנו בלי מקדש, בלי כל מה שאנחנו הורגלנו אליו, מה נעשה? מה נעשה? מצאו תחליפים. קודם כל, התפילה הפכה תחליף. זו תפילה שיכולה להתבצע לא רק בירושלים, כמו הקורבנות. אלא בכל מקום, גם מחוץ לירושלים. ספר דברים הרפורמי שהוא הכי קרוב למה שאפשר היה לחשוב שזה מין סוג של, סוג מוטעה של מונותאיזם, הפך לקנוני. זאת אומרת, הטקסט הפך לתחליף גם לקורבן והוא קיבל משמעות יותר חזקה. ספר דברים, הרפורמה הזאת בתקופתו של יאשיהו לא הייתה ולא נבראה, נכשלה טוטאלית. בסך הכל אם היא התקיימה, היא התקיימה לכל היותר במשך שלוש עשרה שנה. בכוח הזרוע, באלימות, בהרג של אנשים. אלה שבאו אחרי יאשיהו כולם זנחו את הרפורמה של ספר דברים. וקרה עוד דבר נוסף. יותר מ-200 שנה לפני חורבן בית המקדש על ידי הרומאים כבר נוצר עולם חדש. קודם כל נבנתה אלכסנדריה, אלכסנדריה הייתה בירת העולם ולפחות הבירה התרבותית של העולם, הניו יורק של, של העולם שאליה נהרו מכל רחבי האימפריה היוונית ואז צמח ההלניזם זה לא רק אלכסנדריה, זה כמה מקומות נוספים במצרים ובעיקר קירני וקירנאיקה, החלק המזרחי של לוב, קרתגו הרומאית יותר מאוחר, עד לכל צפון אפריקה, עד למרוקו, זה העולם שבו התפזרו מרצון, לא גלות, אנשים עזבו מרצון, לפני חורבן, לפני החורבן הרומאי, התפזרו גם בגלל צפיפות אוכלוסין, גם מכל מיני סיבות, גם האטרקציה שהייתה לתרבות ההלנית, אלכסנדריה וכדומה, בקירן אפילו קמו ממלכות יהודיות, עם צבא יהודי, יהודאי, כן? וזאת הייתה התרבות של היהדות, באותה תקופה היו יותר יהודים או יהודאים באזורים האלה מאלכסנדריה ומערבה מאשר בארץ ישראל. חלק מהאנשים ברח מחוץ לאימפריה הרומית מכל מיני סיבות לבבל והקימו עוד מרכז יהודי שעוד נדבר עליו קרה עוד משהו מאוד חשוב לאותה אוכלוסייה שחיה באלכסנדריה קירנאיקה וצפון אפריקה באיזשהו שלב הילדים של אותם גולים מרצון חלקם אולי עדה פחות עברית ואז תרגמו עבורם את הספרות שהייתה קיימת באותה תקופה זה לא רק התנ״ך זה לא רק 22, 24 ספרים שיש לנו במקרא אלא גם ספרים אחרים שעדיין לא הייתה קנוניזציה של Ha, של התנ״ך, מה שאנחנו קוראים התנ״ך, אלא גם ספרים אחרים שנמצאים ב, ביוונית, אבל לא נמצא, ב, נמצאים בגרסה היוונית ולא נמצאים בגרסה שיש לנו היום בעברית. תרגמו את הספרים האלה. אתם יודעים, תרגום זה גם משנה פה ושם כמה דברים. למשל, איפה שכתוב יהוה שם פרטי, מה, איך יתרגמו? הם לא כתבו יהוה, לפעמים בכל מיני טקסטים אחרים כתבו באמת יהוה באותיות יווניות, אבל במקרה זה תרגמו את זה קוריוס או תאוס אל, אל אלוהים. זאת אומרת, זה כבר לא אל פרטי עם שם פרטי, אלא אל, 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 אל גנרי. זה משנה לגמרי את התמונה שכתוב. יהווה אחד, אנחנו יודעים שיש הר... שהיו הרבה יהבים וזאת הייתה רפורמה כאילו של, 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 של בתקופת יאשיהו אבל כשמתרגמים את זה ליוונית אז זה הופך לאל אחד, לא יהווה אחד, אל אחד, תאוס קיריוס ואז זה משנה לגמרי את המשמעות זה גם טעם את המציאות שם, לא במקרה תרגמו את זה ככה, ידעו בדיוק מה שהם מתרגמים זאת הייתה התרבות ההלנית של אותה תקופה מאלכסנדריה יותר מ-200 שנה לפני החורבן הרומאי. זו תופעה חדשה שעוד אני אזכיר, שעוד אזכיר אותה. הדבר שמשמעותי ביותר, שהוא תוצאה של אותה ספרות, של אותו תרגום, זה המצב שאנשים באימפריה ההלנית יכולים, רומאית אחר כך, יכולים לאמץ את היהדות אפילו אם הם לא יהודאים זאת אומרת מין דת שהיא לא על פי המוצא האתני, הדת טריטוריאלית, אלא שיכולים להצטרף, להצטרף אליה, גם אנשים שהם לא יהודאים, והיו הרבה כאלה, עוד אני אזכיר את זה. באותה תקופה אמרתי, יש לנו שני עולמות, עולם מצד אחד של, ה... של הלני, עם הספרות היוונית ועם הפילוסופיה היוונית והמדע היוונ... ההלניסטי וכדומה. צפון אפריקה מאלכסנדריה ומערבה בצפון אפריקה ועולם אחר שצמח בבבל שכולו בנוי על מה שנקרא אנחנו עוד נדבר על זה תורה שבעל פה זאת אומרת תורה אנחנו יודעים מה זה זה הספר נגיד שבשלב זה יש חמישה, ספר, חמישה ספרי תורה אבל בעצם כשאומרים תורה שבעל פה זאת אומרת עזבו אותנו מהתורה יש משהו אחר חדש תורה שבעל פה זה דבר שצמח כבר בתקופה הרומאית במאבק בין שני שתי מפלגות אם אפשר לקרוא לזה כך מצד אחד האינטליגנציה שידעה קרוא וכתוב ושכתבה ספרים וכתבה כמויות אדירות של ספרים ניגע בזה הכהנים או כהנים בשושלת בני צדוק עם מצד אחד אלה שהתנגדו להם הפשוטי עם איך לקרוא לזה החבדניקים הפרושים שהם צץ... הקבוצה הזאת היא שאימצה אה, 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 את העניין של תורה של בעל פה ונמצאת בקצה השני של העולם, מזרחה, בבבל, שני עולמות שונים לחלוטין, שני עולמות שונים לחלוטין מבחינה, מבחינה תרבותית, גם מבחינה דתית, אם אנחנו מתחילים לדמיין לעצמנו איזה סוג של פולחן או סוג של דת היה לאלה לעומת אלה ונסיר את כל מה שבא אחר כך, קשה יהיה לדמיין שהיה איזשהו מכנה משותף משמעותי ביותר, לא יודעים בדיוק, אין לנו אינדיקציות יותר, יותר ברורות מזה. באמצעות חסידי ישו בעצם, אתם לא, מיותר לומר לכם שישו לא היה נוצרי, שכל, כן, שכל מי, שכת, כל אלה שכתבו את הברית החדשה אף אחד מהם לא היה נוצרי כולם היו יהודים הנצרות קמה יותר מאוחר אחרי שהייתה הפרדה נוצרה הפרדה באופן הדרגתי בין החסידי ישו לבין לבין היהודים אם תרצו בעולם הזה ההלני והערבוב שהיה של אוכלוסין שהיה באלכסנדריה וכל ההשפעה שלה בעולם בצפון אפריקה בעצם היהדות כמעט או לא כמעט היהדות בעצם כבשה את העולם באמצעות חסידי ישו. אמנם אחר כך זה הולך והתרחק אחד מהשני אבל בעצם אין לאירופים עד היום הזה לאמריקאים עד היום הזה לכל העולם המערבי והלא מערבי אין להם מיתוסים מיוחדים שלהם שעל פיהם הם חיים, כולם הלכו לאיזה חור נידח סביב ירושלים באזור הזה ואימצו את המיתוסים ש... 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 שצמחו פה, זה הרי דבר מדהים עד עצם היום הזה, דבהים לחשוב על... על עם כל כך קטן, זה לא אימפריה, זה לא אשור, זה לא בבל, זה לא מצרים, לא בטוח, יש עוד דברים נוספים, ובכן אמרתי ש... ככה נוצרו שני עולמות עולם של הבבלי והעולם ההלני ובכן הדבר המשמעותי עכשיו ביותר זה לראות בואו נראה מה זה הסיפור הזה של מונותאיזם אמונה באל אחד מתברר שאנחנו רגילים ככה לימדו אותנו אפילו בלי להגיד לנו את הדברים בצורה ברורה וחדה אנחנו מתייחסים בצורה מאוד אפולוגטית למונות... אמונה באליך זה דבר יפה. פגאנים, עובדי לילים, פויה, מה זה? אבל כש כשאנחנו חושבים בצורה רצינית, כמו בתקופת המקרא, כל אחד יש לו את האל שלו, מה רב? זה כאילו, אם כל אחד יש לו את האל שלו, זה יותר, זה פחות טוב מאשר שיש אל אחד וכל אחד אומר זה שלי? הרי זה לא, זה לא הגיוני. זאת אומרת הסיפור של מונותאיזם זה טוב, פוליטאיזם זה רע ואנחנו קוראים לזה בשם גנאי, פאגאנים, עובדי אלילים, כאילו איזה מין מטורפים שעוד לא, לא הגיעו ל ל ל ל להבין איזה משהו, איזה התגלות פנטסטית שאנחנו גילינו. ובכן, בואו נירגע, הדברים לגמרי שונים ואנחנו נראה איך זה בא לידי, זה בא לידי ביטוי. אה... גם באימפריות הקודמות למשל באשור, בבל, פרס לא תמיד התקיים פוליט... פוליטאיזם צרוף רק במצרים, מצרים בגלל שיש לה כמות אדירה של, של אלים אבל לא באשור, לא בבבל, לא בפרס, גם לא ביוון ורומי תמיד נבחר אל אחד שהוא אל עליון שהוא בעצם ליכד בתוכו אטריבוטים, תכונות של כל שאר האלים ונוצר מה שנקרא סינקרטיזם זאת אומרת זה ככה פתרו את המעבר אם תרצו בדיוק כמו, ב, כמו במקרא נעלם יבה נעלם בעל נעלמה אשרה, וכולם הוכנסו לתוך דמות אחת יבה שהיא גם יעל וגם, וגם בעל וגם יבה וגם, וגם מלכת השמיים וגם אחרים גם זכר וגם נקבה יש נטייה כזאת בכל העולם, גם ביוון, גם ברומי, גם מרדוך הוא בעצם אל עליון שיש בתוכו כל שאר האלים, הדברים כתובים שחור על גבי לבן בטקסטים אשוריים, בבליים וכדומה, ובכן אז אה, אה, יש את התופעה הזל של סינקרטיזם שלמעשה מין מעבר מאל אה, אחד, אם אי אה פעם בכלל היה דבר כזה בזמנו, אה, מהרבה אה, אלים לאל אה, אה אחד. ובכן האפולוגטיקה של המונותאיזם במונחים שלנו המודרניים התחילה הרבה יותר מאוחר רק במאה ה-18. בעבר לא התייחסו לזה כדבר כאילו הכי טוב שבעולם. זאת אומרת, מתי זה צמח? כאשר המיסיונרים הספרדים הראשונים במאה ה-16 ויותר מאוחר צרפתים, אנגלים ואחרים במאה ה-18 כבשו עולמות חדשים, חדשים בשבילם, לא בשביל אלה שחי, שחיו באותן ארצות וכדי להצדיק את זה שלקחו אותם כעבדים ואילצו אותם להיות נוצרי וכדומה אז אמרו אתם פרימיטיביים, אתם פוליתאיסטים, אתם פאגאנים מונותאיזם אנחנו מביאים לכם כמו ג'היליה אצל המוסלמים ואז פתאום באסלאם, זה הדבר היפה מה שעשיתם עד אז פרימיטיביים, אתם לא מבינים כלום, זה בלאגן, זה כאוס. יש רע ויש טוב, רע. טוב זה צריך להיות מונותאיסט. במה? אמונה באל אחד יותר טובה מהרבה אלים שכל אחד מנקס לעצ לעצמו, או, או, או אלים שכל אחד יש לו את האל שלו, כמו בתקופת המקרא. תמיד אומרים, יש... יש... לישראל יש את יהוה, לאחרים כל אחד יש לו את האל שלו. זה היה בצורה די, די ברורה ופשוטה והגיונית. עכשיו נחזור לסיפור של אלכסנדריה הקוסמופוליטית שמשכה אנשים מכל, מכל העולם ההלני. ההלנים אנחנו נראה אותם פאגאנים עובדי אלילים יש להם הרבה אלים הם לא בדיוק מה שאנחנו עלולים לחשוב תכף אני אתן לכם פירוט של מה שהתקיים בעולם ההלני באותה תקופה הם היו לסיכום אם אפשר לסכם כך הם היו מין הם דגלו מין פוליטאיזם מתון ביותר אפילו מההתחלה שניצב בין הפולחן הרב אלילי של מצרים רב אלים של מצרים לבין מונותאיזם כפי שהתבטא בתרגום היווני של כתבי המקרא זאת אומרת משהו שהוא מופשט לא אל לאומי אלא אל, אל עליון אוניברסלי. הפילוסופים היווניים, הקדם סוקרטים תקופת אה, אה, יאשיהו אמנם לא דיברו על אל אחד אך עסקו בהפשטה תכף וניתן לכם דוגמאות הפשטה שלא הייתה קיימת במקרא הפשטה של האלוהות ולעגו לעגו לייצוג הפיסולי פיסולי שהיה קיים בבית המקדש אבל ספר דברים הרפורמי ניסה לצאת, לצאת נגד זה. פילוסופים כמו סוקרטס, אפלטון, אריסטו, האמינו בקונספט של אל קוסמי מופשט. תלמידיהם ראו ביהודאים עם של פילוסופים, לפי מה שהם קראו בתרגום, אותו תרגום יווני, פילוסופים מלדה. החל מה מהשנייה לספירה, לספירה, עניין הקורבנות היה כבר מאוס על כולם. היהודאים כבר איבדו את בית המקדש, נגמרה, נגמרו הקורבנות. בשלהי התקופה, תקופת ה... הפר, תקופה הפרסית, הפרס, ראשית התקופה ההלנית, ספרים כמו איוב, קוהלת, דניאל, מתחילים לשאול שאלות קשות ביותר על המהות של האלוהות. מה זה פה? האל הוא רע? האל הוא טוב? מה זאת אומרת? אדם שעושה דברים טובים ופתאום רע לו, זה לא הגיוני, התחילו לשאול את עצמם שאלות כמו שהיום אנשים שואלים את עצמם, מתחילים, עצם, עצם העלאת השאלה, אפילו שבסיכומו של דבר הכל כאילו מסתיים בצורה כמו שצריך, התחילו לשאול עצמם שאלות אפיקורסיות אם אפשר לקרוא לזה כך, על מהותה של, של האלוהות ותכונותיו, כוחו של יהוה, תקראו איוב ודניאל. עכשיו אני אביא, אל תיבהלו, אביא לכם שישה הוגים מהעולם ההלני מתקופת הראשון, מתקופת יאשיהו, מתקופת ספר דברים. קסנופנס מקולופון עד המאה הרביעית לספירה. שישה. קסנופנס מקולופון, לוקיאנוס מסמוסטה, פורפיריוס מיצור, ימבליקוס מהפנם, אפמאה, יוליאנוס הקיסר הכופר, ויהואן קריזוס תומוס. נתחיל בקסנופנס מקולופון, קולופון נמצאת בטורקיה של היום, אסיה הקטנה. 570 עד 471 לפני שימו לב, לפני הספירה, משורר ופילוסוף קדם סוקרטי נחשב למבשר המונותאיזם, ותראו מה הוא אומר, הוא תקף את הפוליתאיזם ואת האנתרופומורפיזם, זאת אומרת לייחס תכונות אנושיות לאלוהות, יש לו זרוע ונטויה, יש לו חרון אפו, והוא כועס, הוא שמח וכך הלאה. והוא אומר שהסיפורים המיתיים של הומרוס והזיודוס המייחסים לאלים חולשות ותאוות של בני אנוש במטרה להצדיק את קיומם של תכונות אלה בחברה האנושית הוא לעג לגישה שאלוהים ברא את האדם בצלמו זה הרבה יותר מרחיק לכת מהסיפור על בריאת העולם אלוהים ברא את האדם בצלמו אתם רוצים ממנו ואיך הוא יתאר אותו זאת אומרת זה פרימיטיבי ביותר, זאת אומרת המוח האנושי גם היום, גם אז קשה לנו להגיע לזה מן הפשטה ולדמיין לעצמנו איזשהו כוח עליון אנשים זקוקים למשהו מוחשי השקט המזוזה, תפילין, כל מיני דברים כאלה כדי פסלים ובכן התקופה הזאת כבר בתקופה בסוף ימי הממלכה, ב... גם בישראל, גם, ב... גם ביוון, לעגו לייצוג האלוהות בצורה אנתרופומורפית. אילו, וככה הוא כותב, תראו איזה טקסט מאוד יפה. עכשיו, מישהו שחי בתקופתו פחות או יותר של יאשיהו או יהויקים. אילו לשברים ולאריות היו ידיים כדי לצייר, כפי שעושים בני אדם, הם היו מתארים, מטיילים בציוריהם עם גוף דומה להם. מה כבר יכולים לעשות? הסוסים התארו אותם כסוסים, בדמות סוסים, והשברים, בדמות שברים. את ריבוי האלים הציעה הקסנופנס להחליף באל אחד. אנחנו בתקופת המלוכה בארץ, כן? שלא דומה לבני אדם, לא כצלמו, שהוא חסר גוף וצורה שרואה הכל, שומע הכל ויודע הכל, ובמחשבתו מקים, טרנסנדנטלי, מקים, מניע את היקום. אל זה יהיה, אני מצטט, יחיד, פונותאיזם, יחיד וכל יכול, שליט חזק ביותר, אל לא דומה לנו, לא כצלמו, לא בגוף, לא ברוח, הפרדה, גוף רוח, דואליות. לא בגוף, לא ברוח, כאשר בני אדם עשו את האלים כדמותם, הם גם ייחסו להם את מחשבותיהם, את קולם ואת מראם, כי זה הדבר הפשוט ביותר שאפשר יהיה לעשות. תתארו לעצמכם, זה כבר קיים בצורה הרבה יותר מונותאיסטית מאשר ספר דברים, או שאני טועה. נגיע גם לזה, עכשיו נעבור ללוקיאנוס מסמוסטה שבסוריה של היום, מאה עשרים, מאה שמונים לספירה, אנחנו הרבה אחרי זה, הוגה דעות סורית יחס בצורה צינית, שימו לב, לרצונם של האלים בקורבנות דם, זה היה עכשיו הלעג לקורבנות שעדיין נמשכו בכל אותו אזור, הוא תיאר את דמותו של הכהן בעיר גבל ביבלוס בלבנון כשוחט, זאת אומרת לא כהן, שוחט, כמו מוהל, מגואל בדם לכל צבחות הבהמה שנשחטת לצלילי החלילים. אני מצטט, ואספר לכם מה עושה הוא לעג עכשיו, זה טקסט מאוד להגני, יש לו טקסטים רבים כאלה. אספר לכם מה עושה כל עולה לרגל. כשמישהו מתכוון לנסוע לעיר הקדושה בפעם הראשונה, הוא מגלח את שערות ראשו ואת גבותיו. לאחר מכן, הוא מקריב כבשה, שוחט אותה ואוכל את כולה. פרט לגיזה אותה הוא פורס על הרצפה כדי לכרוע עליה הוא לוקח את רגלי החיה שימו לב לתיאור אנחנו בפורים הוא לוקח את רגלי החיה ואת ראשה וחובש אותה מעל לראשו הוא לועג לא להם כי הוא מתפלל שקורבנו יתקבל תראו באיזה צורה התקבל קורבנו הוא מבטיח הקורבן הבא יהיה עוד יותר גדול, אל תדאג, אל תדאג, ויש גם דרך אחרת של קורבן, מקשטים את הבהמות בירק ומשליכים אותם חיים על מדרגות הכניסה והן מתות מהנפילה. זאת אומרת, הוא לועג ממש בצורה הכי נורא, קריקטורה של פולחן הקורבנות. עוד אחד פרופיריוס מ, אה, אה, מצור, גם כן בלבנון. פרופיריוס רבה יהודאים עם של פילוסופים קראו את התרגום היווני של, של, ה, של, ספר, של ספרי הנביאים בשבילו משולם בשביל הנביאים והפילוסופים זה בדיוק אותו, אותו דף פילוסופים מלידה אך ביקר את פולחן הקורבנות שלהם במהלכו הם שורפים כליל את הבהמה היוונים היו יותר חכמים, הם אכלו את זה גם. דבר שנראה מוזר בעיניו, הוא מציין שקורבנות היהודים הם הזדמנות להתחבר לאלוהי, אפולוגטיקה של היהדות, היהודים הקריבו קורבנות דם, אך לא עשו זאת רק בגלל תאוות בשר, כעמים אחרים, אפולוגטיקה. לדבריו, אחרי שמקדשם של ה... וזה חשוב, אחרי שמקדשם של היהודאים, מה שקראתי קודם זה מה שהוא קרא כאילו מה... מספרי המקרא, עכשיו משהו מדבר על מה שקרה אחרי זה, לדבריו אחרי שמקדשם של היהודים חרב, היהודים החדשים, יהודים חדשים, היו חייבים להמציא פתרונות שיתאימו למצב של היעדר קורבנות. זה מצב חדש, חייבים למצוא פתרון למחסור במזבחות, בעיניו הכהן האמיתי הוא הפילוסוף כיוון שהוא ניגש על אל, אל עליון בגוף טהור, בנשמה זכה ובהתבוננות באלוהי. המקדש האמיתי הוא שכלו של החכם, שכלו. הקורבן? לא. שכל? כן. ליבו הוא המזבח, לא מזבח, הלב. לב זה לא... בדרך כלל במקרא, אני לא יודע אם זה גם פה, כנראה שזה גם פה, זה לא הרגש, זה השכל, כן? כמו במקרא. ליבו הוא המזבח שעליו הוא ניצב פסלו של האל, הפסל האמיתי של החכם, זה לא איזה חתיכת אבן או עץ, האינטלקט שלו, האינטלקט שלו, תראו איזה טקסטים מרחיקי לכת בעניין תפיסת, התפיסה היותר כאילו חיובית של האלוהות, ים בליקוס, תלמידו של פרופיריוס, קורבנו מעשייה קטנה, קורבנות הדם מייצגים את הצד החומרי של הפולחן לצד ההיבט הרוחני שבו אישות רוחנית לא זקוקה לקורבנות ורק אלים זוטרים דורשים קורבנות. האדם מורכב מחומרי ורוחני הדואליות וזו הסיבה לדואליות הפולחנית. לצד הקורבנות הדם קיים הקורבן הרוחני שהפילוסופים מקריבים וכך הם מתעלים לאל האחד, שימו לב, לאל האחד מעבר לריבוי אלים, כמו כן התפילה מקרבת את האדם לאלים ומשלימה את הקורבן. קיסר עכשיו, הקיסר יוליאנוס שנקרא, הקיסר הכופר, למה כופר? כי הוא בא אחרי קונסטנטינוס, שאפשר לסביבה הקרובה שלו להיות נוצרים, הוא בעצמו לא התנצר, והוא, ויוליאנוס בא אחריו, הוא הפך את הקערה על פיה ורדף את הנוצרים, כן? רדף את הנוצרים, ותראו אפילו אחד כזה, שהוא אנטי נוצרי, אומר במאה הרביעית אחרי קונסטנטינוס, הקיסר הכופר, הוא נקרא גם הקיסר הפילוסוף, בגלל החזרה למסורת הקורבלות והתנערות מן הנצרות של קודמיו. הבחין במשותף בין היהודים לפגאנים, מצטט... זה זז? לא, למע... זה הכל. <אח> כן? <אח> מנהגיהם של היהודים דומים לפגנים, אלא שהם מכירים באל אחד, זה מה שהוא קרא בתרגום, בלבד, דבר איזה ייחודי להם, וזר לנו, כי אנחנו, יש לנו הרבה אלים, כל קיסר בעצם במידה מסוימת הוא אל, את שאר הדברים אנחנו חולקים איתם, אנחנו בדיוק אותו דבר כמוהם. מקדשים, מזבחות, מנהגי טהרה וחוקים מסוימים שבהם אין הבדל בינינו ואם כך רק בפרטים שוליים זאת אומרת תראו בעצם אנחנו אפילו הפגאנים כאילו אנחנו והם אותו דבר אחרון יוהנס גיזוסטומוס פיו מפיק מרגליות זה המשמעות של השם שלו מסורת המרטירים בנצרות הוא דן בזה רואה כבר אמרנו את זה במותו של ישו סוג של קורבן, ישו הוא הקורבן שיכפר על עוונותינו, וממשיכה בכך את פולחן קורבן, קורבן אדם. בטקסיה היא מנציחה את דמו ואת בשרו של ישו, ואני קורא את מה שהוא כותב, האם אין אנו הנוצרים מקריבים קורבן מדי יום? הוא אומר בעצם הפסקנו את הקורבנות, אנחנו כבר נוצרים, אבל בעצם אנחנו ממשיכים את הקורבן כל יום. אכן כזיכרון למותו של ישו. זה נעשה כזיכרון למה שנעשה אז, שכן הוא אמר, ישו אמר, עשו זאת לזיכרוני. אנחנו לא מקריבים קורבן אחד, קורבן אחר, כפי שנעשה פעם בידי הכהן הגדול, אלא תמיד מקריבים את אותו קורבן, או ליתר דיוק, אנחנו מקריבים אותו מקריבים אותו מחדש, זה מה שהוא כותב על הצד הקורבנותי בעצם של הנצרות החדשה. ואמרתי לכם, המפגש בין, בעולם ההלני, בין היהודאים עם הספרות הנפלאה שהייתה להם, לא המקרא בלבד, אלא איזה 500 ספרים נוספים, שאני עוד אדבר עליהם, שמישהו דאג להסתיר לנו אותם, לגנוב לנו אותם. כל הספרות הזאת, כל החגים, כל המנהגים, כל, הש... כל הפילוסופיה של, של הנביאים משכה כמות אדירה של הלנים, לא יהודאים, שרצו להצטרף לתרבות, לתרבות ולמנהגים האלה. היו כאלה ש... עשו את זה כאילו בצורה פורמלית, איך עושים את זה באותה תקופה בצורה פורמלית? היו שלושה תנאים. לא אמונה, אף אחד מהם לא מבקש מהם להאמין בשום דבר. שלושה דברים, ברית מילה, חיתוכה עורלה, לא לעבוד בשבת, איסורי אכילה, את זה תאכל, את זה לא תאכל. כן? חלק הצטרף לשלושת הדברים האלה והפכו ל... אם דיברנו עד עכשיו על יהודאים, פתאום יש לנו יהודים כאלה שלא ממוצא אתני, אלא הת, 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 התווספו, אבל היו גם קטגוריות אחרות של אוהדי היהדות שלא עשו ברית מילה ואולי עשו רק חלק מהדברים, קוראים להם או סבומנוי או מטוונטס בלטינית או קליקולאי עובדי שמיים אפילו ציינו את שמותיהם על... את הציונים האלה שהם אוהדי היהדות אפילו על קברים שלהם יראה, יהווה הסתפקו באהדה ליהדות בלי לעבור את הטקס הקשה של uh, ברית המילה ואיסורי המזון. אינטלקטואלים הלנים ראו ביהודים, כפי שראינו, עם של פילוסופים, הם הוקסמו מספרייתם העשירה, מחגיהם, ממסורותיהם, משוחררת ממעמדו של הכהן, הדת החדשה, זה חדש, אחרי הקורבנות של היהודים, הפכה בהדרגה ליותר ויותר מופשטת, יותר ויותר רוחנית, יותר ויותר... פילוסופית, פילוסופית כל התקופה הזאת עד שבא משהו חדש. לכן אנחנו רואים מצד שמאל למעלה, כן, קונסטנטינוס אמרתי שהוא עצמו לא הפך לנוצרי, אתם יודעים שהאימא שלו היא שעשתה לנו בלאגן פה בארץ, היא קבעה פה זה מדבר, זה סיני בצורה שרירותית ביותר, סיני לא נמצא שם, פה זה הר ציון, הר ציון לא נמצא שם, הר ציון זה הר הבית וכל מיני מקומות שכאילו שם היה שלושת התחנות של, של ישו, היא קבעה על, אולי על פי מסורות מקומיות, אולי, אולי לא, אחר כך בא אחריה אותו יוליאנוס הכופר שעליו דיברנו, יוליאנוס הפילוסוף, אחר כך תאודוזיוס בעצם, העולם הפך לנוצרי לא במאה הראשונה עם ישו, לא במאה הרביעית עם קונסטנטינוס, אלא אך ורק במאה בראשית המאה במחצית הראשונה של המאה השישית כאשר יוסטיניאנוס הכריח את כולם להפוך לנוצרים חוץ מהיהודים הייתה להם איזושהי פריבילגיה למרות שגם חלק מהם אולי גם התנצר ועכשיו אנחנו מגיעים לתחנה הרביעית הרבה יותר מאוחר, הרבה יותר מאוחר במאה ה-12 בלבד. למה המאה ה-12? בואו נראה. עכשיו יש לנו כמה תאריכים שמישהו מזכיר את המילה תלמוד. האזכור הראשון שיש לנו של המילה הזאת שמייצגת משהו זה מהמאה התשיעית. בלבד. זאת אומרת, אם תשימו לב, כמעט אלף שנה, עוד אני נגיע לזה, יש פה מומחים לעברית, אני יודע, העברית נעלמה לחלוטין, אין לנו אף טקסט אחד בעברית. אלף שנה. גם לא יודעים מה היה הפולחן והדת במשך אותם אלף שנים. אמנם אנחנו יודעים שהיה הבדל בין אלה שהיו במזרח בבל לבין אלה שהיו בעולם ההלניסטי, אבל לא יודעים בדיוק איזה מין דת זאת הייתה. קשה לנו לדמיין את זה אפילו גם. כן, האזכור הראשון של המילה תלמוד, הרב פלטוי גאון, 858, 841 לספירה, מפום בדיטה, כתב, ציווה ושלחו לבני ספרד במערב, בקצה המערבי, תלמוד הוא פתרונו. מה זה הפתרון הזה? לא ברור מה זה התלמוד הזה? לא ברור גם. אבל יכול להיות שזה מזכיר את מה שאנחנו קוראים היום תלמוד באיזושהי צורה, אבל לא ברור. אזכור שני, שרירה גאון, הרב שרירה גאון, מן המאה העשירית לספירה, נשאל באיגרת, מישהו שאלות כיצד נכתב התלמוד? <אח> השאלה היא לא, לא אקראית, לא טיפשית. כי התלמוד בעל פה, תורה שבעל פה, לא התורה שבכתב, אלא משהו שכמעט אנטיתזה לתורה הכתובה, תורה שבעל פה, איך זה מסתדר? תורה שבעל פה, תלמוד, איך זה נכתב? ואם בכלל זה נכתב? זאת שאלה. יש לנו אותה בעיה עם שניהם לגבי המתי, מתי נכתבו. אין לנו אינדיקציות ברורות על, על, על הירושלמים עוד פחות, על הירושלמיות עוד פחות. שמואל הנגיד, בין המאה ה-11, ה-11, מצטט אדם בשם נטרונאי בר חניחאי, שכתב לי בני ספרד, הוא כתב את התלמוד, שימו לב, הוא כתב את התלמוד שלא מן הכתב. אז תתארו לעצמכם אדם שמסוגל לכתוב את היצירה המונומנטלית הזאת שלא מן הכתב מה יוצא מזה כמה הוא יכול כבר לדעת וכמה הוא יכול לכתוב זאת אומרת כאן אין לנו עדיין טקסט אין לנו טקסט תלמודי הרמב״ם בן המאה ה-12 מספר שהגיע אליו ממצרים גביל כתב יד של התלמוד הדומה לכתב יד שנכתב לפני 500 שנה, איך הוא יודע 500 שנה? אם אין לו משהו ביד אותו לפני 500 שנה, אבל אוקיי. עכשיו זה האזכורים של המילה תלמוד, עכשיו בואו נראה כתב יד. כתב היד הראשון שיש לנו, לא של התלמוד, אלא של איזה חתיכה קטנטונת. כתב יד תימני, אוסף הרב מימון, מציין שהועתק. לא הוא עצמו, לא הוא מה שיש לנו ביד, אלא שהוא מציין שהדבר הזה שיש לכם ביד הוא עותק מכתב יד משנת 778. מה היה באותו כתב יד, איזה היקף, איזה מסכת, איזה גודל, לא יודעים. כתב יד שני, כתב יד ללינגרד, צוין על פי עדות אחת, כי הוא נכתב בשנת אלף, אנחנו כבר במאה ה-11, אלף שבעים ושתיים, מסכת כריתות. כתב יד פחות או יותר מאותה, מאותה שנה, גם כן איזה חתיכה קטנה, לא יודעים כמה. הכתב יד הקדום ביותר, כתב יד הקדום ביותר של מסכת שלמה, לא במקרה, איזה מסכת? קודשים, שקשורה לבית המקדש, לקורבנות גם. מפירנצה רק במאה ה-12 וכתב היד השלם הראשון מהמאה ה-14 בלבד. לדעתי כל העולם היהודי שמחוץ לבבל ואולי גם בתוך בבל היה נקי מהתלמוד יותר מאלף שנה, יותר מאלף שנה, אולי רק ב... סוף המאה ה-12, אולי הרבה יותר מאוחר, וגם אחרי שיש לנו, שהגיע התלמוד למערב, הייתה התנגדות אקטיבית נגד, נגד התלמוד, אפילו כשהוא כבר הגיע למקום, הנה ציור של, צילום של הכתב יד הראשון, עם הציון 538, זאת אומרת זה ה... ממנו זה עותק והכתב יד של המאה ה-14. מי, המיק... מי כתב את התלמוד? ובכן אנחנו היום יודעים שיש זיקה ברורה ביותר בין הפרושים מתקופ... מהתקופה הרומאית, זאת אומרת מתנגדיהם של הכוהנים, מתנגדיהם של אלה שהחזיקו את האוצר הכתוב של, של העם וגם כתבו את הספרים, אנחנו תכף נגיע לאותם ספרים שנכתבו, לבין האידיאולוגיה של אלה שהתנגדו להם ויצרו דבר חדש, תורה שלא כתובה, תורה, תורה שאסור לכתוב אותה, תורה שאומרת כל מה שכתוב אסור לקרוא אותו, רק אם היוונים כתבו אותו, ואז יש לנו אחד מגדולי היהודים, שלא לדעתי אין מה להתפאר בו, רבי עקיבא אומר, אף הקורא בספרים החיצוניים, חיצוניים זאת אומרת איזה משהו כאילו פסול, כגון ספרי בן סירה, אחד מהספרים שלא נכלל, אז לא הייתה הקנוניזציה של, של ספרי המקרא, נעשתה רק במאה העשירית לספירה, לא לפני כן. ואין לו חלק, מי שקורא את הספרים שחוץ מהתנ״ך של אותה תקופה, אין לו חלק לעולם הבא, אבל אפשר לקרוא את אומרוס, בסדר, זה לא מפריע לי, וכל הספרים שנכתבו מכאן ואילך, הקורא בהן כקורא באיגרת, זה לא חשוב, אבל מה שהן כתבו, הצדוקים, בני צדוק, זה אל תקראו, והם הצליחו, ואנחנו ירשנו את האידיאולוגיה של הפרושים, לא האידיאולוגיה של הכהנים מבני צדוק. תפיסת עולמם של הפרושים היא שהצבע, את היהדות, אין אפשרות להבין את היהדות בכלל ואת היהדות של היום בלי הפרושים חז"ל מה שנקרא חכמינו זיכרונם לברכה לדעתי לזיכרונם לא כל כך לברכה כי עשו אחד מהפשעים הגדולים ביותר נגד התרבות האנושית יותר מכנראה מיותר מחמש מאות ספרים הם גנבו לנו וגנזו אותם כדי שלא נקרא אותם והם הצליחו אחד הבודדים הצליחו להישרד באמצעות כתות נוצריות, אתיופים, סלאבים וכדומה, או ביוונית שיש לנו רק את התרגום היווני שלהם, כל השאר הסתירו לנו אותם, גנבו לנו אותם, גנזו לנו אותם, הוציאו אותם מחוץ לחוק. ספרים, ספרים, הספרים נקראים חיצוניים או גנוזים, אפוקריפיים, משהו שמסתירים כדי שלא יקראו אותם, הם, מונח, הם מונחים בעלי קונוטציה שלילית, המחשידה אותם כאילו במיניות, בהרזיה, אין בהם שום דבר, מי שאתם יכולים היום לקרוא בהם, בזכות זה שמצאנו אותם החל מ-1948, מצאנו חלקם. כנראה שהיו יותר, איזה 400, 445, 445 ספרים שונים נמצאו ב-11 מערות של מדבר יהודה, אחדים מהם רק פרגמנטים, אחרים שלמים, אחדים עם כמה עותקים, אחרים אחדים רק עם עותק אחד, אבל רק עכשיו התגלו בפנינו ורק עכשיו באמצעות אינטרנט אנחנו יכולים גם לקרוא אותם זהו הפשע למה הם עשו את זה בשביל להתחרות בנצרות? מלחמה פוליטית לא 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 קשור לנצרות בכלל הם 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 רבו עם כהנים היו די מושחתים חלקים מהם היו די מושחתים צריך להגיד את האמת גם ובכן היו מלחמות מלחמות עם נשק ורצחו אחד את השני היו מלחמות של ממש, ומה שהם כתבו אסור לקרוא, ולכן הצליחו, כיוון שהפרושים הם, שהתגב... הם שהצליחו, לכן הם הצליחו להסתיר מאיתנו כל הספרייה החשובה הזאת, הנה אתה, יש לכם פה רק 70 בערך ספרים, מתוך איזה יותר, מכני... מצאנו 445 בערך, אבל כנראה שיש דברים שאין, לא מצאנו אותם במדבר יהודה, בקומראן. כל, כל הספרים האלה אין בהם כמובן שום מיניות שום דבר כאילו מחוץ ל, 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 לזה, לזה ויכוח אידאולוגי מינות. מינות, כן מה אמרתי? אה לא אותו דבר, דבר. כן. איך הם הצליחו? הצליחו כן. זו שאלה באמת בפני עצמה איך הם הצליחו תראה התשובה היא פשוטה הכהנים יש להם מעמד כל זמן שיש בית מקדש וגם כשהיה בית מקדש הייתה שחיתות אצל חלק מהכוהנים כאשר אין בית מקדש אין כוהנים אז כמובן הפרושים תפסו את העניין גם אחרי שה... שהתלמוד הגיע למערב לחלק ההלני לטיני במאה ה-12 שת... לא לפני המאה ה-12 אין תלמוד לפני המאה ה-12 אנחנו עדים לכך שהייתה התנגדות אקטיבית נגד הפרושים אה, אה, על ידי ממשיכיהם של כהני בני צדוק שנקראו אלף שנה לאחר מכן אולי קראים זאת אומרת הקראים התחילו ההתנגדות לתלמוד הייתה כשתלמוד היה אבל אם אין תלמוד אין גם קראים זאת אומרת זה תלמוד ללא זה יהדות ללא תלמוד, אפילו לא אפשר לקרוא לזה קראים, כי לא היה תלמוד, כן? ובכן, גם אחרי שהתלמוד נכתב והופץ במערב, עדיין הייתה התנגדות, אני לא אכנס לפרטי פרטים, כולם... כל, גם הרמב'ן, גם סעדיה גרוני ונעזרה והרמב״ן ואחרים אומרים שהענניים הראשונים, הקראים הראשונים הם בעצם צאצאיהם האינטלקטואלים של כהנים, כהנים בני צדוק. לפי תפיסת הקראים בהר סיני לא ניתן שום פירוש לתורה שבכתב בידי אלוהים ולכן אין, אין לקבל את המשנה ואת התלמוד כספרים אלוהיים אפשר לקבלם, לקבל את תוכנם, אם אינו סותר את ספרי המקרא, כמובן לפי הפרשנות שלהם, אנחנו מדברים על תקופה שלאחר חורבן, בסביבות המאה, בסביבות המאה השמינית לגבי הראשון מבין הקראים, אבל הייתה התנגדות שנמשכה הרבה יותר זמן, רק בזכות סעדיה גאון התחילו במערב, בחלק ההלניסטי שעסק גם בפילוסופיה, התקבל, הת, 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 הגיע התלמוד ואז התחילה גם ההתנגדות אליו, מה שנקרא הקראים. יצירתם של ישיבות סורה ופומדיתה התקבלה סופית בעולם היהודי, לא לפני המאה ה-12, עד אז רוב הקהילות עמדו בהתנגדותם ליהדות התלמודית. עד המאה ה-16. עד המאה ה-16, הגיאוגרף לאו אפריקנוס חסן מוחמד ווזן אלפאסי, מאה ה-16, מזכיר אזורים בדרום מרוקו בהם חיו עדיין יהודים קראים נושאי נשק כמעט עצמאיים. הבאתי את זה היום, זה מומחית לאנתרופולוגיה, לאנתרופולוגיה מסרה לי את המדרש הזה מתוך מסכת שבת, אני אקרא לכם אותו כי הוא מעניין יש כאן שתי דמויות, אחד הלל זה הטוב, אתם מכירים אותו, ושמאי זה הישרה, הלל זה שם יפה גם, הלל, שמאי זה אשמאי, אשמדי, זה הישרה, ספק אם האנשים האלה בכלל היו, היו קיימים, מעשה, ותראו איזה דוגמה של, איך לקרוא לזה, ש... של, איך... איך נראה בעצם, נראית ה... הלוגיקה, הלוגיקה של ה... של, של, של התלמוד והמעשיות, תבין, זה מתחיל במעשה בפלוני אלמוני, זאת אומרת, זה סיפור, זה מתאים לדבר שנמסר בעל פה, שלא מעתיקים אותו מהכתב, זה משהו בעל פה, גם הסגנון ברור ביותר שמדובר במשהו בעל פה, מעשה בנוכרי אחד שבא לפני שמאי ואמר לו, כמה תורות יש לכם, זאת אומרת אם הוא שואל כמה תורות הוא ידע שיש כאן שני, שני דברים, כן? כמה תורות יש לכם? אמר לו, שתיים, תורה שבכתב ותורה שבעל פה. אמר לו, שבכתב לא אכפת לי, אני, אני בעד, ושבעל פה לא רוצה את זה. גיירני, על מנת שתלמדני תורה שבכתב בלבד. ‫גער בו ואמר לו, לך מפה, זה שם היה האיש הרע, עכשיו האיש הטוב, הלל, שם יפה להלל. <coughs> בא לפני הלל, אומר לו, תגייר אותי. אמר לו, תראה איזה יופי, יום ראשון אני אלמד אותך א', ב', ג', ד'. ההוא המבסוט, יש סדר, אני מקבל את זה. למחרת, הוא אומר לו, לא, הפוך. ד', ג', ב', א', השני אומר, לא. אבל אתמול אמרת לי, ככה. א', ב', ג', ד', מה, איך אתה עכשיו אומר משהו הפוך לחלוטין? אמר לו אתמול, הרי סמכת עליי, אז למה שלא תסמוך עליי גם עכשיו? תסמוך גם על התורה שבעל פה. ובכן, תראה את הלוגיקה של הסיפור התלמודי, תלמוד מלא בדברים, איך לקרוא לזה, תת-רמה. תח.. לא, תשוו את זה בבקשה, תשוו את זה עם כתבי הנביאים, עם ישעיהו, עם ישעיהו השלישי, עם ירמיהו, עם קהלת, עם סיפורי בראשית, עם סיפורי שמות, עם ספרות נפלאה, תראו איזה הבדל, איזה הידרדרות, פלפול בסוף, פלפול, זה מחדד את השכל ראיתם? זה מחדד את השכל. ובכן הנה יש לנו את שתי העולמות, ישיבות סורה ופומבדיתה מצד ימין, שזה הפרושים, התורה שבעל פה, נגד הכתיבה, נגד הקריאה, נגד הספרים שהם קוראים להם חיצוניים, המשנה, בעד המשנה, התלמוד, המדרשים, חז"ל, היהדות הרבנית של היום. ומצד שני במשך יותר מאלף שנה נקיים לחלוטין מתלמוד יותר מאלף אלף מאתיים שנה להערכתי לפחות נקיים לחלוטין מתלמוד ומשנה בעולם שמתחיל מאלכסנדריה קירנאיקה קרתגו הרומאית וצפון אפריקה עד מרוקו פילוסופיה ראינו אבות הכנסייה הגדולים נולדו באלג'יריה, צפון אפריקה, רפואה, אסטרונומיה, מדעים, יותר מאוחר, שירה, שירה לא הייתה קיימת מחוץ לצפון אפריקה, לא באירופה ולא במזרח, רק בצפון אפריקה, במאה ש... ה-12, לא לפני כן, הדקדוק, זה יהדות קדם קראית, קדם קראית, הקראות התחילה רק עם הופעת התלמוד ובכן ניסו אחדים זה ההבדל בין היהדות שעליה דיברנו עכשיו היהדות התלמודית תורה שבעל פה חז"ל וכדומה הנצרות והאסלאם זה דבר שונה לחלוטין העיקרון הוא לא תעשה כך וכך אלא תאמין בכך וכך קרדו מישהו רוצה להצטרף לנצרות הוא צריך להאמין במספר מצומצם ביותר של דברים, האב וכד, וישו וכדומה, גם, גם באסלאם אותו דבר, יש, זה בנוי על אמונה. היהדות עד עצם היום הזה דחתה, עד עצם היום הזה דחתה את עקרון האמונה, עקרונות האמונה. היו ניסיונות לאמץ להפוך את היהדות לדת כמו, המס... כמו הנצרות, בעיקר כמו הנצרות, כמו האסלאם ואחר כך, או, או הנצרות ואחר כך האסלאם, לא הצליחו. הרמב״ם ניסה, 13 האיכרים, דח... דחו את זה. אף אחד לא קיבל האורתודוקסיה, לא קיבלה, היו גם ניסיונות אחרים, ולא רק של, לא של הרמב״ם, אפילו עד היום, מה זה עד, ליבוביץ' ניסה, לשכנע. להפוך בנוסף, ל... ליבוביץ' קיים מצוות כמו שצריך אבל בנוסף רצה גם אמונה, לא, אין, תעשה גם יהודי, אדם שרוצה להצטרף ליהדות היום לא אומרים לו תשמע אתה צריך להאמין באלף בית גימל, לא, תניח תפילין, תעשה כך שבת, תעשה כך וכך תבוא אליי לארוחה בשבת וכדומה והתחנה האחרונה המאה ה-16 אנחנו לא חיים היום לא על, פי, לא על פי ספר דברים לא על פי ספרים אחרים של המקרא לא על פי הפילוסופיה היוונית ששלטה ביהדות במשך יותר מאלף שנה לא על פי המשנה והתלמוד, אלא על פי ספר מונומנטלי שחובר במאה ה-16. במא... מה שמעניין בספר הזה, זה גם מה שאין בו. בפעם הראשונה, בפעם הראשונה, בניגוד לתלמוד ולמשנה, אין בו דיני טומאה וטהרה ולא דיני קורבנות. הגיעו למסקנה לא רלוונטי. דינים התלויים בארץ ישראל נמחקו לחלוטין. למה? כי היהדות מתאימה רק למצב של גלות. הייתי אומר יותר מזה, היהדות מתקשה להתקיים במדינה עצמאית, במדינה ריבונית, או היהדות מתקשה להתקיים במדינה יהודית. לא מסתדר. היהדות מתאימה למצב של גלות, תודעת הגלות קיימת לאורך כל הדרך בספר, בחלק גדול מספרי המקרא כי היא נכתבה על ידי גולים והתלמוד והמשנה והתלמוד ובעיקר השולחן ערוך ואם הייתי אומר מה המצב היום אמרנו ש... היהדות עד עצם היום הזה היא לא דת במובן המודרני של המילה שבנויה על אמונה אלא פולחן שבנוי על מצוות תעשה כך אל תעשה כך היהדות לא יכולה להתקיים ללא גלות כאשר היא נאלצת נאנסת להיות במדינה יהודית אז נוצרות בעיות עד עצם היום הזה הדבר שהפריד בין בזמנו בהתחלת הנצרות בין חסידי ישו מצד אחד עוד לא נוצרים לבין היהודאים אפילו שהיו חסידים של ישו או לא חסידים של ישו מה שהפריד ביניהם זה השולחן לא יכלו לאכול ביחד באותו שולחן המאכלים יש העניין של איסורי מאכלים. היום חרדים וחלק מהדתיים לא, מתחת... לא אוכלים ביחד עם חילונים, לא גרים ביחד עם חילונים, לא לומדים ביחד עם חילונים, לא מתחתנים ביחד עם חילונים, שני עמים לגמרי נפרדים יותר מאשר בין הנצרות לבין היהודים. האם המצב הזה יימשך עדיין הרבה זמן, להערכתי לא. תודה רבה לכם. ואני שואל את עצמי, למה חשוב לך כל כך ה"אנחנו" הזה? זאת אומרת, מדוע יש פה משהו שאת חושבת שאנחנו נכנסנו? אני חושב שהגדולה והחשיבות של הצגת הדברים על ידי יגאל, ופה אני רוצה להכניס קטגוריה נוספת לכל העניין הזה, היא... שמה שאנחנו היום בדיעבד רואים כאנחנו שלנו, הוא בעצם מצב סתירתי שנובע מן העובדה שההיסטוריה מגלגלת אותנו באופן כזה, שבשלב מסוים, מתוך מאבקי כוח, יבואו ויגידו, אצלנו העגלה המלאה, אצלכם העגלה הריקה, ועכשיו הפרדוקס הגדול. ובמקום שאלה עם העגלה הריקה יגידו, אבל יש לנו את הסיפור איך זה בכלל התהווה, מבקשים להסמך לעגלה המלאה, משום שאחרת אין אנחנו. עכשיו, האם אנחנו יכולים לחיות בלי חוויית האנחנו הזאת, ולבוא ולומר, יש יסוד פוזיטיבי שמגדיר את האנחנו, אבל יש לא מעט, וזה נדמה לי היה גם כן חלק מהסיפור של תודעת הגלות שהוא דיבר עליה, ששם תודעת הגלות מקבלת את המשמעות האחרת והיא מגדירה אותנו על דרך השלילה. זה לא מקרה שהציונות את הדבר הראשון, האקסיומה הראשונה שלה הייתה שלילת הגלות. אבל אם אתה באמת, כמו שאמרו לא מעט אנשי הציונות, אתה יכול להוציא את היהודים מהגולה, אתה לא יכול להוציא את הגלות מן היהודים, אז אתה כבר לא יכול יותר לדבר במונחים פוזיטיביים של אנחנו. ואז חלק מהמאבקים שלנו, גם כן הקונקרטיים היום, קשורים לא רק בשאלה איך הדברים האלה מתהווים גנאולוגית, כפי שיגאל בצורה, לדעתי, מבריקה הציג פה, אלא גם כן איזה משמעות יש לגבי הקונקרטיות שלנו. ואם האגודה הזאת אומרת, ישראלי, העמותה <עמותה> אומרת, ישראלי, אז היא אומרת, בואו נתחיל לחשוב על מה זה נקרא יהודי, והאם היהודי הזה, אני אגיד את זה עכשיו בצורה הרדיקלית ביותר. לא רק מתוך האימננטיות של ההתפתחות, כמו שיגאל הציג את הדבר הזה, היום רלוונטי לנו. זאת אומרת, מה מתערער שם, אותן סתירות. לא רק יצירתיות של העם, אלא סתירות של זרמים שונים, ואתה צריך לקבל בעצם החלטה האם אתה יכול לחיות עם הסתירות האלה, אלא גם, רחמנא ליצלן, כמו שאמרו לא מעט אנשים, היטלר הגדיר לי, בין היתר, את יהדותי. על דרך השלילה. כזאת שלילה. כזאת שלילה. לא מעט מאלה שיגידו היום במה יהדותם... לא, אבל את... את לא... את מנסה בכוח לא להבין את מה שאני אומר כרגע. אני מנסה לומר כרגע שהעניין האחד הוא הסתירות האמננטיות שקיימות במה שיגאל הציג פה כרגע ואנחנו לא יכולים לדבר על אנחנו אם אנחנו לא מקבלים קו מסוים של הזרמים שהוא הציג פה. הבעיה האחרת של הגלות הייתה שרדיפת יהודים ברגע שהם הפכו להיות למושא הרדיפה התודעה שלנו מוגדרת גם כן על דרך השלילה ולא רק על דרך החיוב והדבר הזה דרך אגב הוא חלק מהפוליטיקה הישראלית עד עצם היום הזה. שלילת הגלות, שואה, אנטישמיות, בעיה ביטחונית, מצד אחד אקספנסיבי ומצד אחד מסתגר, ואנחנו לא רוצים, המושג אום שמום קשור לא מעט לשאלה של התודעה הישראלית. <ש> <ש> העניין הוא שאם אני צריך את דאעש על מנת לדעת שמתוך הפחד הזה אני מכונן את עצמי, זה מה שנקרא כינון עצמי על דרך השלילה. יש בספר בראשית, למשל, שלוש גרסאות של המבול, אבל זה עדיין לא אומר שזה, זאת אומרת, זה, זה, זה מסורות שונות. יש שתי בריאות עולם, יש שני סיפורים על קין והבל, דברים מהסוג הזה, אבל זאת אומרת, זה דברים לגיטימיים. אחר כך, מה שיותר משמעותי, זה שתי המסורות הגדולות שיש לנו לגבי מוצאם של הישראלים, מוצאם של הישראלים, שאחד אומרת אנחנו לא מכאן, אנחנו באנו משם, ממצרים. הייתה קבוצה כזאת כנראה, ואחרים אמרו אנחנו מהאזור הזה מחרן, לא, לא מבבל, מחרן עד, ל... עד לחברון זה אנחנו תמיד היינו פה וזה המוצא, זה המוצא שלנו, המוצא האוטוקטוני לעומת המוצא האלוקטוני, כמה אנשים הוגלו, זה מתוך רובם מתוך המקרא, המספר הגדול של אלה שהוגלו בתקופתו של המרד האומלל הזה של חזקיהו זה מהבבלים מהבבלים. נניח אפילו שיש הגזמות, אבל זה עדיין פער גדול מאוד בין, בין המספרים. 아, כי דיברת על התלמוד ולא דיברת על המשנה שמבחינת תאריך, והספר השני שרציתי לשאול זה מתי הספר שלך יצא, כי זה, יותר, זה כל כך מעניין, זה לא ייתכן שזה יישאר בפורום הזה. משנה <laughs> <laughs> ותלמוד אין לנו, אין לנו עותקים נפרדים מהמשנה והתלמוד, כל פעם שאני אמרתי תלמוד זה כולל גם משנה. אז בתחילת ההרצאה דיברת על הכתבים שמצאו במערות קומראן, ואמרת שספר דברים מצאו הכי הרבה ולכן הוא הכי פופולרי, אבל ההפרשים המספרים היו ממש לא מובהקים, כאילו זה היה 26 ספרי דברים ואחריו היה 20 ספרי שמות, השאלה אם זה הבדל מספיק מובהק בשביל להסיק ממנו מסקנה כזאת. ספר דברים, זה נכון מה שאתה אומר, ההבדלים הם לא גדולים, אבל לא במקרה, כי הרי אנחנו יודעים שספר דברים הוא שונה, קודם כל הספר הראשון מה, מחמש התחומי התורה שנכתב, שנית אנחנו יודעים שהוא אנטיתזה לשאר הספרים, כי הוא רפורמי, עכשיו זה העובדה שאנחנו מוצאים קצת יותר בקומראן מאשר שאר הספרים, זאת אומרת אימוץ הרפורמה לעומת המסורת שהייתה קיימת, יש לה איזה משמעות. עכשיו זה לא המקרה היחידי, אנחנו יודעים למשל כמו שאמרתי, שמה שהביאו עזרא ונחמיה אותו ספר תורה, בדיוק כמו שהוא נקרא בספר דברים, כך הוא נקרא אצל בעזרא ונחמיה, הם הביאו איתם את ספר דברים, אמנם גם בגרסה הגלותית, אבל זה אומר דרשני. שנית אנחנו יודעים ש... החוק.. חלק גדול מהחוקים שאנחנו חיים בהם, הרבנות חיה בהם עד היום, מקורם בספר דברים או תפיסת היהדות כפי שהתפתחה עד היום יותר קשורה לספר דברים או לתרגום היווני של ספר דברים מאשר לכל דבר אחר. לכן יש משמעות חש גדולה מאוד לסיפור הזה של ספר דברים אם בכלל אתם מחפשים איזושהי איזשהו פתרון לבעיה בתוך המקרא שלא ברורה, תלכו תמיד ליושיהו, תלכו תמיד לספר דברים שנכתב להערכתי על ידי שפן, שפן בן עצליהו. אני כל הזמן חיה בתחושה מאוד קשה שאין פה אפשרות של דו קיום בכלל במדינה, ואני לא יודעת לאן אנחנו הולכים, למדינת חומניסטן, כי... כל האיגודים האלה של העני ישראלי הם מאוד קטנים, הם לא בעלי כוח או עוצמה כפי שהרוב ההולך הפנאטי שהולך ומתעצם במדינה. מאוד קשה לי עם זה, ואני לא יודעת לאן, אם אתה מתוך הראייה הרחבה שלך יכול לענות לי לאן הדברים הולכים, אני מאוד אשמח. שאלה שנייה, מדוע הדתיים לא מקבלים את התנ״ך? יש אנומליה שאנחנו חיים בה היום בעולם, ש... ש... בעולם חילוני, בעולם גלובלי, בעולם שהולך ומתפתח בצעדים מאוד זריזים, אני אומר להערכתי המצב כפי שהוא כיום לא יהיה מחר וזה יקרה הרבה יותר מהר מאשר אנחנו חושבים, למרות כל ה... דאעש למיניהם למרות ההתגברות של החר... החרדיות למרות ההתגברות של הדת זה יש עולמות שהתמוטטו ביום אחד העולם הסובייטי חומת ברלין המשיחיות משיחיות הש... משיחי השקר למיניהם וכדומה וכדומה אימפריות שביום אחד למרות עוצמותיהם איך נסביר למשל איך נסביר למשל שהעוצמה התרבותית, הצבאית, החברתית של העולם הרומאי התמוטטה בקלי קלות על ידי פרימיטיבים חסרי תרבות וחסרי טכנולוגיה שבאו מהמדבר הערבי. וכבשו בקלי קלות. בלי מלחמות, הם לא כפו את האסלאם, אנשים קיבלו אותו בקלי קלות. קיבלו גם את חלק גדול קיבלו את הערבים. מי שקיבל יותר מהר זה דווקא אלה העברו שעברו תהליך של הלניזציה. אלה שהיו מחוץ לעולם ההלני למשל מדרום לצפון אפריקה ברברים מה שנקרא ברברים אלה נלחמו נגד הערבים ולא קיבלו לא את השפה ובקושי קיבלו גם את העניין של האסלאם. לכן כאן יש בראייה גלובלית וחשוב לנו תמיד תמיד להסתכל על העניין הגלובלי של העולם ולראות מה שקורה במיוחד היום שיש לנו אפשרות לראייה כזאת היסטוריה גלובלית תמיד לראות איך תהליכים כאלה מתפתחים כדי להבין שאיך אולי מחר הדברים יתפתחו לנגד עינינו תודה רבה לכם וערב טוב תודה רבה אני מודה לדוקטור יגאל וינון ולפרופסור משה צוקרמן על ההנחיה